פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת ואתחנן שהתשפ"ד נקדיש את השיעור לרפואת מרת ברכה בת רבקה מרטל בתור שאר חולי ישראל ולהבדיל לעילוי נשמת הבחור יונתן יעקב בן אורי יוסף השם ייקום דמו. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם השבת פרשת ואתחנן שנת תשפ"ד היא פרשה שתמיד חלה לאחר תשעה באב. כידוע לכולם, הטור כבר מביא על זה סימן, הבאנו את הסימן הזה כמה וכמה פעמים, פקדו ופסחו ובמעוברת סגרו ופסחו, מנו ויצרו, צומו וצלו, עמדו ותקעו. זה הסימן שמביא הטור, כאשר הוא רוצה להביא את הסימן לגבי קביעת מועדים לפני החגים. דהיינו, פקדו, פרשת צו, ואחרי זה פסח. ובמעוברת, כאשר השנה היא שנה מעוברת, סגרו ופסחו, סוגרים את המצורע, ואחרי זה מגיע פסח. מנו ויצרו, קודם כל מונים את בני ישראל, פרשת במדבר, ואחר מכן מגיע חג השבועות. צומו וצלו, קודם כל צמים, צום תשעה באב, אחרי זה באה פרשת ואתחנן. האחרון שבהם עמדו ותיקו, פרשת ניצבים, ולאחר מכן מגיע ראש השנה. הדבר החריג פה מבין כולם זה לגבי תשעה באב. תשעה באב מופיע, בכל מקום מופיע קודם כל הפרשה ואחרי זה החג. דהיינו, פקדו, פרשת צו ואחרי זה פסח. מנו, אחרי קודם כל פרשת במדבר ואחרי זה עצרת. כאן מופיע משהו אחר. מה מופיע כאן? צומו, קודם כל צום תשעה באב, ואחרי זה מגיע וצלו. השאלה, מה הקשר ביניהם? מה החיבור? נכון שמיד שאתה גומר תשעה באב, השבת שאחרי זה היא פרשת ואתחנן, כמו שהשבת שלפני תשעה באב היא פרשת דברים, ויש לך שם איכה עשה לבדכם, איכה עשה לבדי, תורכי מעשיכם ורבכם, אז חז"ל אומרים, גם בפרשה יש לך איכה, גם בהפטרה יש לך איכה, שלושה התנבאו בלשון איכה. אבל הטור מביא דווקא את הנושא של צומו, קודם כל תשעה באב, ואחרי זה פרשת ואתחנן. הרעיון שמונח פה, אני רק אומר נקודה אחת בסייעתא דשמיא. בדרך כלל כשאנחנו עוברים את יום תשעה באב, יש לנו איזו הרגשה כזאת של נפילה. התעננו 25 שעות, חשבנו אולי ריבונו של עולם, אולי זה כבר השנה יהיה הסוף. 1955 או 56 שנה, תלוי איך סופרים את זה, הגיע הזמן כבר ריבונו של עולם שתגאל אותנו. כל העולם כמרקחה, אנחנו שנה שלמה של מלחמה, כל כך הרבה דם יהודי נשפך, גם פה, גם בארץ, גם במרכז הארץ, גם בדרום, גם בצפון, אין שקט. אמרנו, אולי זה ריבונו של עולם, הגיע הזמן של הגאולה. הגיע יום שלישי, חיכית עד יום רביעי בצהריים עם העניין של ה... של עדיין אבלות עד יום עשירי בצהריים, והמשיח עדיין לא הגיע. אז ישנה כזה מין אווירה של נפילה כזאת. אומר שלום, עד מתי אנחנו נחכה, עד מתי נחכה שיבוא משיח תתקנו. הדבר ראשון, כבר הנביא אומר את זה, הזכרנו את זה בהפטרה שקראנו בתשעה באב, הסוף האסיפם, זאת ההפטרה שקראנו בספר ירמיהו, ושם אומר הנביא, עבר קציר, קלה קיץ, ואנחנו לא נושענו. זאת אומרת, עבר, הגיע כבר עבר התאריך הזה, והגיע התאריך הזה, ועדיין ישועה לא הגענו. רבי צדוק הכהן מלובלין, בפרשת השבוע, פרשת ואתחנן, עוד י' ג', הוא מדבר על ההפטרה, ההפטרות שאנחנו נקרא, בעזרת השם נדבר עליהן עוד מעט, ההפטרות שאנחנו קוראים עכשיו, מעכשיו ועד ראש השנה, ההפטרות נקראים בשם שיבה דנחמטה. זה ההפטרות. הסדר שלהם, כידוע לכולם, הוא סדר שנקרא בלשון חז"ל בשם נוע הרקש. נוע הרקש, מה זה החיבור של נוע הרקש? הנון זה נחמו נחמו עמי, הוו של נוע זה ותאמר ציון, עזבני השם, אחרי זה יש לך עין, זה ענייה סוערה, לא נוחמה, אחרי זה הקדוש ברוך הוא אומר, אם לא נוחמה, אני אנחם אותם, אנוכי אנוכי ומנחמכם, זה האלף. אחרי זה יש לך רייש, זה הקטע של רוני,
הכרה לא ילדה, אחרי זה יש לך עוד אחד, שזה קומי אורי, קיבה אורך, והאחרון שבהם זה סוס תסיס בהשם, תגן נפשי באלוקיי. אז יש לך נועה, הרכש, זה הסדר של השבע הפטרות של שיבה דנחמתה. כמובן שהסדר, כבר דיברנו עליהם בפעמים רבות, שהסדר הוא, כל אחד זה סדר של נחמה עולה, זה סדר של נחמה. השבת הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו להתנחם, נחמו נחמו עמי אומר אלוקיכם, ובשבוע הבא כנסת ישראל לא מוכנה לקבל ניחומים, ותאמר ציון עזבני השם, והשם שכחני, והקדוש ברוך הוא שולח את הנביאים, והנביאים חוזרים לקדוש ברוך הוא ואומרים שכנסת ישראל לא מוכנה לקבל נחמה, ענייה סוערה, לא נוחמה, הם לא מוכנים לקבל נחמה. אומר הקדוש ברוך הוא, אז אני אלך לנחם אותם, לכן נאמר, ההפטרה הרביעית זה אנוכי אנוכי, ומנחמכם. זה ההפטרה הרביעית. הדבר ראשון, הכל נעשה בסדר, בסדר של נחמות עולה, כך כתוב בדברי ההסבר של המפרשים. רבי צדוק הכהן מלובלין, בפרשת השבוע שלנו, פרשת ואתחנן, באות י' ג', כותב הרב בפרי צדיק. ועל זה קוראים הפרשה הזאת תמיד בשבת נוחמו, כדי לחזק ידיים רפות בשיבה דנחמתה. שזה כמה שנים וכמה קיצים עברו, והיה הנחמות שלנו, עברו כבר כמה שנים, 1950 שנה, ואתה אומר, רבי עקיבא לא הביא את בית המקדש, והתנאים לא הביאו, והמוראים לא הביאו, והראשונים לא הביאו, והאחרונים לא הביאו, אז איך אני יכול להביא? מה, איך אתה רוצה ממני? אני אביא? אם רבי עקיבא לא היה בחורבן, לא הצליח לבנות אותו מחדש, ועברו כל התנאים שהיו איתו, ואחרי זה באו האמוראים, והרמב״ם לא הביא, והריטבו לא הביא, ובעלי התוספות לא הביאו, ורשי לא הביא, אז אני יכול להביא את המשיח? הדור שלנו, אתה שואל את עצמך, עבר כל כך הרבה שנים, איך אנחנו יכולים להביא את המשיח? כך הוא שואל הרב רבי צדוק הכהן מלובלין. אז הוא אומר, אתה חושב, עברנו כל כך הרבה שנים, כמה קיצים עברו, והיה הנחמה שלנו, ואנחנו קוראים בכל פעם שיבה נחמתה. הוא אומר, מזה איפה אנחנו מתנחמים? הוא אומר, איפה הנחמה? ומזה יהיה נכון ליבנו בטוח, כותב הרב צדוק הכהן מלובלין, שגם תפילותינו אינם חוזרות ריקם. התפללת, בכית, כוננת במשך תשעה באב, שלא תחשוב שזה הלך ריקם. שאנו מתפללים תמיד, ולירושלים עירך ברחמים תשוב. מבקשים כל יום, שלוש פעמים ביום, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם יחזור לירושלים. אגם שאין אנו זוכים עדיין בפועל, אל ייפול לב האדם עליו, שלא תיכנס את דיכאון. תגיד, אין, התפלל, זה לא עוזר שום דבר. לא, בשום פנים ואופן לא. מפני שבאמת, אומר רבי צדוק, כל התפילות של נפשות ישראל פועלים ברוחניות. כל תפילה שאתה מתפלל מוסיפה עוד אבן בבניין בית המקדש. אתה מתפלל, נגיד שצריך להגיע לגובה של 20 מטר. אז הרמב״ם, הראשונים, שמו 5 מטר. אחרי זה, התנאים. אחרי זה המוראים שמו עוד 5. אחרי זה באו ראשונים. כל אחד הרים עוד קצת. אז אנחנו מרימים עוד סנטימטר, עוד חצי סנטימטר, עד שיגיע לקו. ולכן גם יש לך פה בפרשה שלנו, מה אתה אומר? משה רבינו התפלל 515 תפילות. עוד תפילה אחת, הוא היה נכנס. זאת אומרת, שהוא היה מתפלל, מדי, התפללתי, לא עזר. לא, הוא לא הפסיק. כי כל תפילה בנתה עד שהוא הגיע לקו, נדבר על זה עוד מעט. אבל בכל אופן, אתה רואה, כל תפילה עושה את הפעולה שלה, ואתה הולך ונבנה. ולכן כל התפילות של נפשות ישראל פועלות ברוחניות, כל פרט נפש לפי ערך שוקתו, וכך הוא זוכה לתכלית המחובה להתנחם בליבו. כמו שאמרו חז"ל, כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. ואינו אומר יזכה ויראה. מה הוא אומר? זוכה ורואה. איזה זוכה? לא ראית שום דבר. מה זה זוכה? אומר פשוט מאוד, כל תפילה שאתה מתפלל, מרומם אותך עוד קצת לבניין בית הבחירה. לכן כתוב זוכה ורואה. וזה ודאי אין המכוון לעתיד לבוא. כי הלא נאמר בלשון הווה, זוכה ורואה, ולא יזכה ויראה. אז זה בדיוק התפילה שלנו. רק לפי ערך התשוקה והגעגועים שלנו בפנימיות הלב, לעומת כן הוא זוכה מיד להיות רואה ומרגיש בליבו, בשמחתה. בבחינת הוא אומר, שמחו צדיקים בהשם, ובעבור זה נתקנו כל נוסח התפילות בלשון הווה. בוני ירושלים, כך אמרנו, מנחם ציון ובוני ירושלים. ואתה אומר, המחזיר שכינתו, לא יחזיר, המחזיר, עכשיו הוא מחזיר, איפה הוא מחזיר? הוא אומר, תדע לך שכל תפילה שאתה אומר, הוא מחזיר עוד קצת, מתקדם עוד קצת, אז כל תפילה מוסיפה עוד קצת. ראיתי שמביאים בשם החתם סופר, לא הצלחתי למצוא איפה זה, החתם סופר שואל, באמת למה לא מתאבלים בתשעה באב שחל בשבת?
זה על כולם שאם תשעה באב חל בשבת, אוכלים אפילו כסעודת שלמה בשעתו. אתה יכול לאכול ברבורים וכל מיני מתמים בסעודה מפסקת. כאן אתה יושב על הרצפה, אוכל ביצה עם אפר, נפלא ביותר אתה אוכל. אחד הנכדים שלי היה אצלי בערב תשעה באב, אז הוא השתדרג, הוא אכל רוגלה בעשר. הוא אמר, מה, סבא, אני לא אוהב ביצים, אבל האפר הוא רצה לאכול, אז הוא לקח רוגלה, טבל אותו באפר. גם נחמד, הכל אחד בהרגשה שלו. אתה יושב על הרצפה, אוכל עוד פעם ביצה, ואתה מקונן על חורבן בית המקדש, מאכל אבלים, ואתה אומר, אתה נשבע, אומר, אין לך מה להישבר, למה? כי זה הבניין עצמו, שואל לך, אתה מסופר, אז למה בשבת אתה לא יכול להתאבל? תתאבל על בניין בית המקדש, שלא נבנה בית המקדש, כך שואל לך, אתה מסופר. אך אתה מסופר עונה תשובה, כי מורב צודק. הוא אומר, כל תפילה שלך, כל בקשה, בונה את בית המקדש. אם היא בונה את בית המקדש ואתה תהיה באבל, עצם האבל שאתה מתאבל בשבת, זה בונה את בית המקדש, אתה עובר על איסור להיות בוינה בשבת. אז אומר, לכן אסור לנו להתאבל בשבת. אם אתה אומר שכל תפילה וכל תחנונים בונה את בית המקדש, אז אם אתה תעשה את זה בשבת, אז זה בונה בשבת, אז לכן אסור לנו להתאבל בשבת. להמחיש לנו עד כמה הבניין של בית המקדש נעשה באמצעות התפילות שלנו, עד כמה זה גודל. אם ככה בסייעתא דשמיא, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, הייתי רוצה לעמוד על הפטרה הראשונה מתוך שיבא דנחמתא. נתחיל איתה בעזרת השם השבוע, ובלי נדר ברצות השם נמשיך איתה גם בשבוע הבא, כי אנחנו ממשיכים עכשיו סדרה של שיבא דנחמתא. הייתי רוצה לבנות איזשהו רעיון מסביב לנחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם, ההפטרה הראשונה שנקרא בעזרת השם השבת, נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם, זאת ההפטרה הראשונה. וכמובן שהשאלה שכולם שואלים, למה מופיע פה בכפל, למה נחמו נחמו, למה הכל מופיע בכפל, אנוכי אנוכי ומנחמכם? אז חז"ל הקדושים אומרים תשובה, היות והאסון היה בכפליים, כי כתוב, כי לקחה מיד השם כפליים בכל חטאותיה, אז העונש היה כפול, אז גם הנחמה כפולה. צריך לדעת מה זה העונש כפול ומה זה עבירה כפולה, כל הדברים האלה צריכים ביור, לא זה הזמן לעסוק בזה, נראה אולי בהמשך לעסוק בזה. מה שנוגע אלינו זו ההפטרה שנקרא בעזרת השם השבת, הראשונה מתוך שיבא דנחמתא, שנאמר בה אנוכי אנוכי הוא מנחמכם. ישנו ספר על שיבא דנחמתא, יש ספר כזה על כל הנביאים, אבל הוא הוציא כרך נפרד על שיבא דנחמתא, הספר נקרא בשם משבצות זהב. זה שם הספר, משבצות זהב. שם הוא רוצה לעשות הקבלה מאוד יפה בין שבע שבועות שבין פסח לעצרת, לבין שיבא דנחמתא, לעשות הקבלה בין השבע והשבע. למה? שהשבע שבועות האלה, כשאנחנו מתכוננים לחג השבועות, הם שבע שבועות של הכנה לקראת חג השבועות. מתכוננים לקראת חג השבועות. הוא אומר אותו דבר, השבע שבתות האלה הם הכנה לקראת ראש השנה. על אותו משקל ששבע שבתות, וספרתם לכם ממחורת השבת, שבע שבתות נמות תהיינה, יש לך שבע שבועות, אמנם זה שש שבתות, אבל שבע שבועות. עם כל זה, אנחנו, השבעה שלנו זה השיבא דנחמתא, זה הכנה לקראת ראש השנה. מה הוא רוצה לומר? הוא אומר, כל העניין הזה של התפילות שלנו, זה כדי להתפייס עם הקדוש ברוך הוא, להתפייס לקראת ראש השנה. חטאנו, אבינו, פשענו, אתה צריך לבוא לרצות את הקדוש ברוך הוא. הימים האלה הם ימים ריצוי ופיוס עם הקדוש ברוך הוא. אלה הימים האלה שאנחנו נמצאים בהם. ולכן אנחנו אומרים בפיוט בכניסת ראש השנה, אחות קטנה תפילותיה אורחה, והקטע האחרון מסתיים, תכלה שנה וכי לילותיה, תחל שנה וברכותיה. פיוט מאוד מפורסם שאומרים אותו כולם. קראתי לא מזמן סיפור על הגאון רב שלמה זלמן אוירבך, זכותו תגן עלינו, שאמר, מישהו הביא לו לוח שנה. נו, לוח שנה אתה מביא למישהו, יש לך תקווה גדולה שמה? שהוא כל השנה יזכור אותך. הוא יזכור אותך, הבאת לו לוח שנה, הוא מסתכל מתי הזריחה, מתי השקיעה, מתי נכנס שבת, אומר, זה הלוח הביא לי דוד, זה הלוח הביא לי דוד. הוא זוכר כל הזמן, אז הביא לו לוח. טוב, הוא שאל את רב שלמה זלמן, אם הוא כבר קיבל לוח, אמר לו, לא, אומר, אני שמח להעניק לרב לוח שנה. נו, רב שלמה זלמן לקח, עשה דבר ראשון לראות מה התאריכים שיש, מתי פסח, מתי שבועות, מתי זה, הסתכל. טוב, דפדף, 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 הגיע לראות מתי ראש השנה של שנה הבאה. הסתכל, הוא רואה שכתוב ביום האחרון, כתוב תכלה שנה וקללותיה. כך היה כתוב ביום האחרון, חפטט בחודש אלול, היה כתוב תכלה שנה. הוא לקח את הלוח, החזיר את זה לנותן, אמר תודה רבה, לא רוצה את זה. אמר לו, למה הרב, למה לא? הוא אומר, אחד
שעדיין לא התחילה שנה, כותב כבר תכלה שנה וקהילותיה, לא רוצה את הלוח הזה. הוא כבר החליט שהשנה הזאת תהיה מקוללת, לא רוצה. אומר מה, אנחנו השנה, עברנו כל כך הרבה צרות, תגיד תכלה שנה וקהילותיה. עוד לא התחילה שנה, אתה מביא לי לוח בסיוון ששנה תשפ"ד ד', אתה כותב סוף תשפ"י, אתה כותב תכלה שנה וקהילותיה, לא רוצה את הלוח הזה. אומר הרב, משבצות זהב, הוא אומר, תראה, אתה רוצה להתפייס, אתה אומר תכלה שנה וקהילותיה, איך תכלה שנה? אתה צריך שיבה דנחמתה. מה זה שיבה דנחמתה? מה עושה שיבה דנחמתה? הבני עדות אשכנז אומרים בערב ראש השנה, שתהיה השנה הזאת הבאה עלינו ועל כל עמך בית ישראל, קץ ותכלית, זו תפילה שיש בערב ראש השנה, קץ ותכלית לשבי עמך בית ישראל, והכי טוב לימי עוניינו ומרודנו. תבקש, הקדוש ברוך הוא ייתן שנה טובה. איך תקבל שנה טובה? אם אתה תבוא ותפייס את הקדוש ברוך הוא, תפייס את הקדוש ברוך הוא, על ידי כך תזכה לשנה טובה. כי הקדוש ברוך הוא רואה שמתי, אתה לא בא בערב ראש השנה ואומר, ריבונו של עולם, אני אבקש שנה טובה. אתה מתחיל מתי? אתה מתחיל מיד אחרי תשע באב. ריבונו של עולם, יהיה לנו בית מקדש, ואני רוצה לפייס אותך ורוצה להתפייס איתך. אז יש לך סיכוי, אחד שכבר מגיע בחודש אב, אז הוא, שמעתי פעם מרבי מאיר אבו חצירא, זכר צדיק לברכה, שאמר שתשובה זה לא חוכמה לעשות בחודש אלול. בחודש אב, שכולם נמצאים בדאצ'ה, הוא אומר, עכשיו תעשה תשובה, עכשיו אף אחד הראש שלו לא בתשובה. זה הזמן לעשות תשובה. הוא הסמיך על זה את הגמרא, שלעולם ילך אדם אחרי ארי ולא אחרי בתולה. מזל אב הוא ארי, מזל אלול בתולה. הוא אומר, ילך אחרי ארי ולא בתולה, זה הזמן לעשות תשובה. אומר הרב משבצו זהב, לכן הוא אומר, זה הזמן עכשיו להתפייס, שיבה דנחמתה. עד כאן הדברים שלו, רעיון נפלא ביותר, והוא אומר, הציום שלו, ומה זה? סוס הסיס בהשם, תגן נפשי באלוקיי. זה כבר ההפטרה השביעית. ההפטרה השביעית זה כבר לא שייך לכפל הנחמות. אם אתה אומר שיש לנו כפל של צרות, כמו שהבאת תלתא דפורענותא, אם יש תלתא דפורענותא, צריך שיטא דנחמתא, כפול. כמו שאתה מופיע בכלל, בפורענות שלוש, אז בנחמה יש לך כפול, נחמו נחמו. אם ככה, מה זה השביעי? השביעי זה כבר מה שנקרא, אתה מגיע להכרה, אתה עם הקדוש ברוך הוא. סוס תסיס בהשם, תגל נפשי באלוקיי, זאת ההפטרה האחרונה. מה זאת אומרת? אני שמח רק בקדוש ברוך הוא, זה השמחה שלי. אני שמח כל המחשבות שלי, איך לעשות טוב לקדוש ברוך הוא, איך להיטיב איתו, אבל יש שם עוד שלב. תגל נפשי באלוקיי, מה זה תגל נפשי באלוקיי? פירוש דבר שאני שמח גם במידת הדין, לא רק שאני שמח במידת הרחמים. סוס עשית בהשם לשם הוויה, זה ודאי, שמח בקדוש ברוך הוא במידת הרחמים שלו. אבל יש עוד שלב, תגן נפשי באלוקיי, אני שמח גם במידת הדין. איך אפשר להיות שמחים במידת הדין? אז התשובה פשוטה, כשאתה מגיע להכרה שהדין הוא לא דין, הוא רחמים, כמו שאומרת הגמרא בנידה. משל לאדם שהיה בדרך לעשות עסקה בסין, הוא הלך למכור לסינים, לכל סיני דגל. כמה סינים יש? לא יודע כמה יש. מיליארד יש מזה. מיליארד וחצי. בעצם יופי, אם לא עוד רבע שעה יהיה מיליארד וחצי, זה לא כך משנה. בקיצור, אז יש להם מיליארד וחצי. אם אתה מרוויח דולר על כל סיני, יש לך מיליארד וחצי, נכון? אחד הלך לעשות עסקה, הלך להיפגש עם הנשיא של סין, צ'או מיקו פינג פונג, יש שם איזה נשיא אחד, הלך להיפגש איתו, הלך לספינה, נסע לחיפה, והלך לעלות לספינה, ונכנס לו קוץ בנעל, אומרת הגמרא. נכנס לו קוץ, אבל לא קוצון. קוץ נכנס מסמר 10.5 סנטימטר פנימה בתוך הרגל. לא יכל לזוד, ישר לבית חולים רמב"ם. נו, והוא מה שנקרא חירף וגידף את כל אלה שהקימו את המסמרים, והחברה שהקימה את המזח. בקיצור, שוכב שם ברמב"ם עם הרגל למעלה, ורואה את הספינה עוברת שם בחוף הים מהחלון של בית חולים רמב"ם, וצופרת לכולם לשלום, ואומר חבל, הנה יכלתי לעשות אקזיט מיליארד וחצי דולר, והייתי מה שנקרא הממן מספר אחד של כל עולם התורה, כולל מעונות יום, אני אפרנס את כולם, מסדר לכולם, לא צריך לא יועמשית ולא צריך בית משפט ולא בגט וכל הרשעים כרגע תובד, לא צריך מזה שום דבר, אני אפרנס אותם, הכל ייתן, הכל הלך, כל התוכניות נגוזו. בקיצור שוכב שם, אחרי יומיים אומרת הגמרא, יהיה עליו שמועה שהספינה טבעה, אותה ספינה שהוא חשב, ומה הוא אומר? אותך השם כי ענבת בי, תודה רבה שנכנס קוץ, אחרת עכשיו מצבה גם לא היה לי, אוכלים אותי דולפינים, לא נשאר ממני שום דבר, ברוך השם שנכנסתי קוץ. הוא אומר, זה מה שכתוב, סוס עשית בהשם, שהקדוש ברוך הוא מחייך אליך, אתה אומר, הכל בסדר גמור, אני הולך לחתום עסקה, נכון, הולך לעשות אקזיט, הכל בסדר גמור. פתאום טובה את הספינה, אתה אומר, מה? כזה מידת הדין, מה, אני כל כך רע? אחרי שהתברר לך שמה,
תגן נפשי באלוקיי, יתברר לך שמידת הדין זה עצמו הישועה שהייתה לך. ברגע שאתה לא יודע שזה הישועה, באים כולם לנחם אותך. מה? אל תדאג, יבוא עסקה יותר טובה. מי אמר לך שהסינים הם לא אמינים, הם שקרנים, הם הולכים עם זה. בסוף מה? בסוף יתברר שניצלת ממוות. אז מה קורה? סוס עשית בהשם, תגן נפשי באלוקיי, עכשיו אתה לא צריך לנחם אותו. עכשיו הוא מנחם את עצמו. אז מגיע השלב שמה? שתגן נפשי. אני שמח במידת הדין. זה בדיוק הנחמה שאתה לא צריך לנחם. שם הנחמה, אדם מנחם את עצמו, הוא רואה כמה הערה יש לו בתוך המידה הזאת שנקרא אלוקיי. עד כאן הדברים שיש לנו בסייעת הדשמיה. אומר הרב, משבצות זהב, שזאת הנחמה. הנחמה שאנחנו מנחמים את הקדוש ברוך הוא בשיב הזה נחמת, זה התפייסות לקראת ראש השנה. עם אלה הדברים הייתי רק רוצה להוסיף עוד נקודה אחת בעזרת השם. על ההבטרה שנקרא בעזרת השם השבת, נחמו נחמו, מי יאמר אלוקיכם. הרעיון הפשוט הוא שהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו להתנחם. נחמו נחמו עמי, יאמר אלוקיכם. כולם שואלים למה כפול, כולם שואלים למה מידת הדין, למה יאמר אלוקיכם ולא מידת הוויה. בעונש כתוב כי לקחה מיד השם כפליים בכל תרצותיה. שם כתוב מידת רחמים, אז העונש מגיע מצד מידת הרחמים, והרחמים באים מצד מידת הדין. וכולם שואלים מה הולך כאן, איך זה מסתדר שהעונש מגיע מצד כי לקחה מיד הוויה כפליים, ואילו מצד מה? מצד הנחמה באה מצד הדין. איך זה מסתדר? זה כולם שואלים. ראיתי בספר שנקרא אי חזותה, אותו דבר בילקו שימוני, או תף תף ריש חף. הוא כותב שהסבר אחר לגמרי לנושא של נחמו נחמו עמי. לא שהקדוש ברוך הוא אומר לנו להתנחם. הקדוש ברוך הוא אומר בבקשה תנחמו אותי. נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם. הקדוש ברוך הוא אומר לנו בבקשה תנחמו אותי. אני מבקש מכם לנחם אותי. מה יש לנחם אותך? אומר המדרש, משל לאדם שהייתה לו אישה ומתה אשתו. את מי מנחמים? לא את הבעל? את מה מנחמים? את הבעל. משל לאדם שהיו לו בנים ונלקחו ממנו, את מי מנחמים? לא את האבא. משל לאדם שהיה לו בית ונשרף הבית, את מי מנחמים? לא את בעל הבית. משל לאדם שהיה לו כרם ונשרף הכרם, את מי מנחמים? את בעל הכרם. משל לאדם שהיה לו צאן, נכנס האריה וטרף את הצאן, את מי מנחמים? את בעל הצאן. אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא אומר, הייתה לי אישה, פתחי לי אחותי רעייתי, כנסת ישראל רעיה, דיברנו בשבוע שעבר, איך היו נראים הקרובים? מאורים זה בזה, כי חיבת איש ואשתו. איפה אשתי? אין, אשתי הלכה, אין לי אישה. אומר הקדוש ברוך הוא, אין לי אישה, את מי מנחמים? אותי. משל לאדם שהיה לו בנים, לקחו לו את הבנים, והיו לי בנים, כמו שנאמר, בנים אתם, להשם אלוקיכם, אין לי בנים, בבקשה תנחנו אותי. משל לאדם שהיה לו בית, היה לי בית מקדש, הבית נשרף, את מי מנחמים? לא את בעל הבית, ואני הבעל הבית, בבקשה תנחמו אותי. משל לאדם שהיה לו כרם והכרם הלך, את מי מנחמים? לא את בעל הכרם. ואנחנו אומרים בתפילת יום הכיפורים, אנו, אנו כרמך ואתה נותרנו, אז אנחנו הכרם והוא הנותר. משל לאדם שהיה לו צאן, נכנס אריה וטרף, את מי מנחמים? לא את הרועה. ואנחנו הצאן שלך, שנאמר ואנחנו ועמך צאנך וצאן מרעיתך. אנחנו אומרים ביום הכיפורים, אנו צאנך ואתה רועינו, לא מנחמים. יוצא שהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו את הנחמה. הקדוש ברוך הוא אומר, בבקשה תנחמו אותי. הלכה לי כנסת ישראל, רעייתי לא פה, הילדים שלי לא פה, הלך לי הכרם, הלך לי הבית, בבקשה תנחמו אותי. אז הבקשה שמבקשים, נחמו נחמו, עמי יאמר אלוקיכם, את מי מבקש? הקדוש ברוך הוא אומר, תנחמו אותי. לכן מיד אחרי תשעה באב, החודש הזה נהפך השם שלו. איך קוראים לחודש? קוראים לו מנחם אב. את מי מנחמים? מנחמים את האבא, מנחמים את הקדוש ברוך הוא. אומר, אבא, אני יודע שאיבדת את כנסת ישראל בחינת האישה, אני יודע שאיבדת כנסת ישראל בחינת בנים, אני יודע שאיבדת כנסת ישראל בחינת צאן, אני יודע מה עברת, ויות ואני יודע מה עברת, אני מבקש, ריבונו של עולם, בבקשה תנחמו אותי. זו הבקשה שמבקשים, וזו הנחמה שמבקש הקדוש ברוך הוא לנחם אותנו. אם ככה, בסייעתא דשמיא, עד הרבה, יש כאן נקודה של עידוד. במה? אומרים, אמר האדמו"ר רבי ישראל בירוז'ין, נדמה לי שראיתי שהוא מביא את זה. הוא אומר דבר נפלא, הוא אומר, אם אתה רואה שאתה עדיין מקונן על חורבן בית המקדש, סימן שמה? שהוא חי, הוא לא מת.
כי אם אחד מת, מה כתוב בחז"ל? אם אדם מת, יש לנו גזרה, שמה המת משתכח מן הלב, זאת הגזרה, שלא יזכור אותו. משתכח מן הלב, פעמים אתה נזכר בו, אבל באופן עקרוני, המת משתכח מן הלב. אם אתה רואה שאתה מקונן כל הזמן, ואתה חושב על בית מקדש כל הזמן, סימן שהוא חי, כמו שכתוב אצל יעקב, שהוא מעין להתנחם על יוסף, הוא לא רצה להתנחם, למה? כי יוסף מבחינתו היה חי, אז הוא מעין להתנחם. אם אתה רואה שאנחנו כל הזמן מבקשים על בית המקדש, סימן שהוא לא מת, זה דבר חי, זה דבר שנמצא, אם הוא נמצא למעלה או נמצא למטה, אנחנו נראה את זה, אבל בכל אופן, אלה הדברים שמדברים רבותינו. אם ככה, הייתי רוצה להיכנס לנושא בפרשת שבוע, ולחזור בחזרה אל ההפטרה, נבנה את היסודות לקראת השיעור הבא עלינו לטובה, קודם כל ניצוק את היסודות. הפרשה מתחילה ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. חז"ל הקדושים אומרים על המילה ואתחנן, אומרים חז"ל, 10 לשונות של תפילה הם. יש 10 לשונות של תפילה, בילקו שימוני יש 13 לשונות. מה הם הלשונות? שבעה, צעקה, נעקה, רינה, פגיעה, ביצור, קריאה, ניפול, פילול, תחנונים. אלה 10 לשונות, לכל דבר מביא המדרש, מביא לו מקור. לכל דבר מביא הניפול, והתנפה לפני השם כבראשונה. מופיע פילול, ויעמוד פנחס, ויפלל. מצאנו ביציאת מצרים, ויענחו בני ישראל מן העבודה, ויזעקו. נעקה דכתיב, וישמע השם את נעקתם. רינה ופגיעה, כתוב, אל תתפלל בעד העם הזה, ואל תישא בעד רינה ותפילה, ואל תפגע בי. ביצור וקריאה דכתיב בצר לי ואקרא. אז כל דבר מביאים לו מקור, כל דבר מביאים לו פסוק. נפלא. אומר מיד המדרש, אם אתה מוצא שמשה רבינו אמר ואתחנן, ואתחנן זה תחנונים ממידה שנקראת מתנת חינם. לא מגיע לך. לא מגיע לך, זה ואתחנן. כמו אדם שמתחנן לתרומה. לא מגיע לו תרומה. אבל הוא אומר, בבקשה, אני צריך תרומה. הילד שלי חולה, אני מחתן ילדים, אין הקומץ מצביע. אתה חייב לו משהו? לא. אתה רק, הקדוש ברוך הוא ציווה אותך. ואל ירא בעינך ותתחל לו. הקדוש ברוך הוא מצווה אותך לתת צדקה. אבל צריך לדעת שאתה נותן לו את זה מצד מה, אתה יכול לתת לעני אחר, רק אתה מרחם עליו. זה מידה שנקראת מתנת חינם. עומד משה רבינו ואתחנן, אתחנן זה מידת חינם, זה הבקשה שהוא מבקש, מאוצר מתנת חינם. אומרים חז"ל, אמר רבי יוחנן, מכאן אתה למד שאין לבריאה כלום אצל בורו. אין לבריאה, אין לאדם, הוא לא הקדוש ברוך הוא לא חייב לך שום דבר. אין לאדם כלום אצל בורו. שהרי משה רבן של כל הנביאים לא בא אלא בלשון תחנונים. משה רבינו, אדון כל הנביאים, מה ביקש? ואתחנן אל השם, זאת הבקשה שלו בלשון תחנונים. נפלא ביותר. הלשונות האלה, שאנחנו אומרים אותם, מביאים כאן 10 לשונות, אנחנו נפגוש אותם, את חלקם אנחנו נפגוש בעזרת השם, בני עדות אשכנז, יפגשו אותם בליל יום הכיפורים. בליל יום הכיפורים יש לנו תפילה, מיד לאחר שמסיימים את תפילת העמידה, הפיוט מתחיל, יעלה תחנוננו, איי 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 איי, מערב, מופיע פה כל הלשונות של התפילה מונחים פה. יעלה תחנוננו מערב, ויבוא שבתנו מבוקר, ויראה רינוננו עד ערב. אז מופיע לך כאן הלשונות, יעלה קולנו מערב, יבוא צדקתנו מבוקר, ויראה פדיוננו עד ערב. ככה זה הולך, ויעלה עינויינו מערב, ויבוא סליחתנו מבוקר, ויראה נעקתנו עד ערב. אז מופיע פה הלשונות של אותם 10 לשונות, מופיע פה בסייעתא דשמיא. מי שרוצה כבר להתכונן, אפשר כבר להוציא את הספרים וללמוד אותם, כי אתה מגיע 10 ימי תשובה, אתה עסוק, אבל עכשיו יש לך שבועיים חופש, אתה יכול ללמוד את הסליחות, אתה יכול ללמוד את המחזור, ללמוד דברים, יש דברים מה ללמוד, שתבוא, שתהיה מוכן בסדר האבוידו של יום הכיפורים, לבוא להיות מוכן לתפילות שנתפלל ביום בראשון יום כיפר. דברים נפלאים. טוב, עד כאן יש לנו בעניין הזה. במדרש ילקוט שמעוני, כאן בפרשה, אומר הילקוט שמעוני, יש 13 לשונות של תפילה. לא 10, אלא 3. מה הוא מוסיף עוד? עתירה, עמידה, חילוי. לכל דבר הוא מביא מקור. הייתי רוצה רק לעמוד בשנייה אחת, לפני שניכנס, לעמוד בנקודה אחת. הדבר הזה שנקרא בשם עתירה, זו תפילה שמופיעה פעם אחת בתורה. פעם אחת אצל יצחק אבינו. ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו, כי ההכרה היא, ויעתר לו השם ותער רבקה אשתו. זו התפילה שנקראת בשם
עתירה, זה השם שלה. הנוסח הזה של עתירה הוא נוסח שמופיע מעט מאוד פעמים. מעט מאוד פעמים בכללותו הוא מופיע מעט פעמים. בתורה הוא מופיע עוד כמה פעמים, אבל לא לגבי ישראל. הוא מופיע שפרוי ביקש ממוישה רבנו, העתירו עליי, העתירו ויסר מעליי את המוות הזה, העתירו אל השם ויסר הצפרדים, העתירו אל השם ורב מיות קולות וברד, שם אתה מופיע כמה וכמה פעמים עתירה. אנחנו בתפילות שלנו מעט מאוד פעמים מזכירים. מזכירים בתפילות של החגים, בתפילות של הימים הנוראים, ותערב לפניך עתירותינו כעולה וכקורבן. כך אנחנו אומרים לפני שמגיעים לבית חזן עינינו. אז יש שני נוסחאות, אצל הליטאים אומרים על פי שיטת הגרא, בית חזן עינינו, אצל החסידים, שאותך לבדך באיראן העבוד, זה נוסח אחר שמופיע שם. יש אצל בני עדות אשכנז, מופיע פעם נוספת, מופיע ביום א' דסליחות, שבעזרת השם יהיה בעוד חודש וחצי, נגיע לשם, יום א' דסליחות, במוצאי שבת. מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים בבקשה, בלילה הראשון, רצה עתירתם בעומדם לפניך בלילות. רצה עתירתם, פונים לקדוש ברוך הוא שירצה את העתירה שלנו, בעומדו לפניך בלילות. כך אנחנו אומרים, מבקשים מהקדוש ברוך הוא בקשה, שהבקשה יחשב ברצון כליל ועולות, תרם ניסיך עושה גדולות לשמוע אל הרינה ואל התפילה. שם אתה גם כן משתמש בנוסח כזה של עתירה. גם אצל בני עדות המזרח זה לא מופיע הרבה, זה מופיע בשני וחמישי, בסליחות יש פיוט שנקרא אנשי אמנה, שם אומרים אותו, אנשי אמנה עבדו, זה מפובל לפי הסדר של א' ב', ושם באות י', מה כתוב? יודעים לעתור ולרצות. שם זה מופיע, בעניין הזה מופיע שם לרצות. והמעט מאוד מופיע, הפעם הבאה מופיע בעזרת השם, מחר בערב, כשאנחנו נגיד שיר השירים, אז שם אחרי שיר השירים יש בקשה, ריבון כל העולמים, יהי רצון מפניך השם אלוקיי ואלוקי אבותיי, שבזכות שיר השירים אשר קראתי ולמדתי, שהוא קודש קודשים, ובזכות פסוקיו ובזכות תיבותיו ובזכות אותיותיו, ובזכות נקודותיו ובזכות טעמיו ובזכות שמותיו וצירופיו ורמזיו, וסודותיו הקדושים והתיאורים הנוראים היוצאים ממנו, שתהא שעה זו שעת רחמים, שעת הקשבה, שעת האזנה, ונקראיך ותעננו, נעתיר לך ותיעתר לנו. הנה, כאן אתה מזכיר אותו בכל ערב שבת קודש, בעוד כמה שעות, נאמר את זה בעזרת השם, נבקש מהקדוש ברוך הוא שנעתיר לפניו, הוא יעתר לנו, אבל זה מופיע מעט מאוד פעמים. התפילה הזאת אומרת עליהם הגמרא במסכת סוכה, בדף י"ג, י"ד, אומרת הגמרא, למה נקראת התפילה הזאת כאתר? אתר זה כלשון, אומרת הגמרא. כלשון, כשאתה לוקח כלשון, אתה רוצה להפוך את התבואה, אתה משתמש בכלשון, זה מזלג עם שלוש שיניים, אבל גדול, כשאתה תופס את התבואה, אתה הופך אותה לצד השני. זה תפילה שנקראת בשם עתירה. עתירה זה נקרא להפוך, או לשיטתו של רבנו בחיי, עתירה זה תפילה ששופכים אותה, שופכים, כמו השיר ששופך כסף, אנחנו שופכים תפילות, התפילה הזאת שופכים אותה, לכן זה נקרא אתר, מלשון שפיכה, מלשון עשירות, כמו שהעשיר לא חסר לו כסף, הוא שופך כסף, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכולם כסף כמה שהם צריכים, שיוכלו לשפוך הכל לצדקה, אז בעזרת השם זה נקרא שפיכה, אז זה הנוסח שנקרא בשם עתירה. להבדיל בין הקודש ובין החול, בין התמה ובין הטהור, ובין החיה הנאכלת ובין החיה אשר לא תאכל, שאנחנו רוצים להגיש לבית משפט, קוראים לזה עתירה לבית משפט, נכון? שם זה לא נחשב, לא להבדיל בין הקודש ובין החול, שם זה מה שנקרא בגץ גימטרי האמן, אז צריך לדעת שאנחנו מתייחסים לזה אותו דבר, שם רשעי מרכב, ולכן זה הדבר שאנחנו לוקחים אותו בשיטה הזאת, רק שנדע שזה השימוש. מה זה אתר? אתה רוצה להפוך החלטה, שבמדינה אתה מגיש עתירה, העתירה היא להפוך החלטה, אז זה נקרא בשם עתירה. התפילה הזאת שנקראת עתירה, אין אצל אברהם, אין אצל יעקב, אין אצל משה, התפילה היחידה מופיעה אצל יצחק אבינו. טוב, אני רוצה בעזרת השם לעבור למשה רבינו. משה רבינו התפלל בנוסח של ואתחנן. מה זה ואתחנן? ואתחנן זה תחנונים מלפני הקדוש ברוך הוא, מתחננים לקדוש ברוך הוא. אומרים חז"ל במדרש, אמר רב לוי, משה רבינו מכל הלשונות שיש לו, מכל הלשונות לא בחר אלא לשון של תחנונים. לא מגיע לי,
ואני מבקש פניך, ריבונו של עולם, אותה מתנת חינם. כמו שחז"ל אומרים, אין לו לאדם כלום אצל בורו, הוא לא חייב לך שום דבר. אין לו לאדם כלום אצל בורו, אלא מה אתה רוצה על כל נשימה, שנאמר כל הנשמה תהלל יה הללויה, אין לך מה לדרוש, אני רוצה את זה, שום דבר, הוא לא חייב לך כלום. העמידה הזאת של אותה מתנת חינם, שאדם יודע, לא מגיע לי כלום, אדם כזה, הוא בא אומר, לא מגיע לי, אני, כי אני בפתח, כך נאמר בעזרת השם בסליחות, כדלים וכרשים דפקנו דתך, ריבונו שלם, לא מגיע לי כלום, כמו אני דופק בדלת, אותו דבר, כי אני ורשים דפקנו דתך, דתך דפקנו רחום וחנון, נא תשיבנו, רוקם מלפניך, מה אנחנו מבקשים? רק תחנונים, לא מגיע. בשעה שהקדוש ברוך הוא אמר למוישה רבינו, וחנותי את אשר אחון וריחמתי את אשר ארחם, שאל אותו משה רבינו, מה? אתה נותן למישהו בלי שמגיע לו? וחנותי את אשר אחון וריחמתי את אשר ארחם? אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך, אתה תצטרך לכך. אתה תצטרך לזה. עכשיו אתה לא מבין, אתה אומר, מה, אתה נותן מתנת חינם? חייך שתצטרך למה. וכן בשעה שהמשה מבקש להיכנס לארץ, אמר לו הקדוש ברוך הוא, רב לך. אמר לפניו, ריבונו של עולם, לא כך אמרת לי, כל מי שאין לו בידו, אתה נותן לו בחנותי את אשר אחון, במתנת חינם אני עושה עמו. עכשיו אני אומר שמבקש לך, מאומה, רק שתעשה איתי מתנת חינם. לא מגיע לי, ואת חנן, תן לי את הצ'אנס להיכנס לארץ ישראל. לא מגיע לי, עברתי עבירה, אמרת לי לדבר אל הסלע, ואני הקטתי את הסלע, ריבונו של עולם, מוצר מתנת חינם, תן לי חנינה. אלה הדברים שנאמר במדרש בפרשת השבוע. בא רבינו בעל הטורים ואומר ואתחנן גימטריה 515, ככה מופיע גם במדרש רבה, ואתחנן גימטריה 515, ללמדך שמשה רבינו התפלל 515 תפילות, 515 תפילות, תקטו תפילות התפלל משה רבינו. כותב בעל הטורים ואתחנן גימטריה תפילה, תפילה גם כן 515, וגימטריה שירה, גם שירה, גם כן 515. מה הקשר ביניהם? אז ראיתי באחד המפרשים על בעל הטורים, הדבר ראשון כותב הפענח רזה מכאן, שצריך להתפלל בשירה. אתה מתפלל בשירה. תבנה זאת המדרך, זה מאוד מצוי, מזמור לתודה שרים אותו כל יום, בחלק מתי הכנסיות שרים אז ישיר משה, שרים ביחד כולם, יש כאלה שכל פסוקי זה זמרה שרים ביחד. השירה, כך צריך לעשות, התפילה צריכה להיות תפילה ביחד עם שירה. ככה כותב הספר פענח רזה. אבל ראיתי באחד המפרשים על בעל הטורים, שאומר דבר מאוד מאוד מעניין. מה הוא רוצה לומר? כתוב בחז"ל, שאדם שנעשה לו נס ואמר שירה, מוחלים לו על כל עוונותיו. אחד שנעשה לו נס ואמר שירה, מוחלים לו על כל עוונותיו. לכן מה? אותו דבר עשה משה רבינו. נעשה לו נס במה? במלחמת סיחון ואוג. הוא ניצח גם את סיחון וגם את אוג. אחרי שהוא ניצח אותם, הוא רצה, אמר שירה לקדוש ברוך הוא, הוא רצה לומר שירה. איזה שירה? 515 תפילות. 515 תפילות, מה זה? גימטריה, שירה. ואמר על ידי זה שנעשה לי נס, שניצחתי את סיחון ואוג, ניצחתי אותם, אז אני אומר עכשיו שירה, 515. אם אמרתי, עשה לי נס ואמרתי שירה, אז אמרת, מה קורה? מוחלים לו. על כל עוונותיו, אז ככה לזה זה, ימחלו לי על החטא של הקטתי את הסלע במקום לדבר אל הסלע. לכן הוא התפלל 515, כי 515 זה המספר שלו, הוא נוסח של שירה, לכן הוא התכוון לזה. ככה נאמר בדברי רבותינו. בספר ברח מוישה הוא מביא דבר נפלא ביותר. הוא אומר שהסיבה שמשה רבינו ביקש, כיוון שמשה רבינו אמר אז ישיר, השירה הראשונה שנאמרה בעולם, נאמרה באז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת להשם ויאמרו לאמור. זאת הייתה השירה המושלמת. יכול להיות שהיו עוד כמה שירות. כתוב, הלילה יתקדש לכם כליל יתקדש חג, אז מופיע שהיה עוד שירות. לא ניכנס כרגע לכל הדיונים. אם היה שירה, אם הייתה שירה של אדם הראשון אמר שירה, מזמור שיר ליום השבת, אם זה נחשב שירה, לא נחשב שירה. כל מיני דברים שיש בעניין הזה, נשאיר את זה למועד אחר. מה שנוגע אלינו זה נקודה אחת. אומר הספר ברך משה, בשם דודו האדמור מסתמר, השירה המושלמת שהייתה בבריאה זה שירת אז ישיר. אז ישיר משה ובני ישראל, זה השירה. אומרים חז"ל, רק מעקבות השורה הזאת, הקדוש ברוך הוא התיישב פעם ראשונה על כיסא הכבוד, שנאמר, נכון כיסאך מאז. נכון כיסאך, מתי הכיסא של הקדוש ברוך הוא התיישב עליו? כששרו לו אז ישיר משה.
מה המשמעות של זה, מה ההסבר לזה, נשאיר את זה, אבל בכל אופן, אלה הדברים שנאמרו בדברי רבותינו. משה רבינו נעשה לו נס, מה? הוא ניצל, הוא הרג את סיחון ואוג, הרג את שניהם. באותו רגע שהוא הרג את סיחון ואוג, הוא רצה לומר שירה. אבל שירה אתה יכול להגיד רק שאחרי שגמרת את כל המדא אלף המלכים. בינתיים זה רק סיחון ואוג. למדא אלף המלכים צריכים להיכנס לארץ ישראל ולהרוג אותם, ואז השלמת. הרי אנחנו אומרים בכל שבת, מי שאומר כי לעולם חזו, יש לך לסיחון מלך האמורי, כי לעולם חזו. לעוג מלך הבשן, כי לעולם חזו. ואחרי זה מה יש לך? למכה מלכים גדולים, כי לעולם חזו. דיינו, כל המלכים הגדולים שווים למי? לסיחון ואוג. אומר משה רבינו, ריבונו שלם, תן לי להיכנס לארץ. אני נצח את למדא אלף המלכים, יהיה כאן 7 שנות כיבוש, ואחרי זה אני אצא בחזרה. אבל אז אני אזכה להגיד לך שירה. לכן ביקש משה רבינו להיכנס, והתפלל 515 תפילות, אומר הספר ברך מוישה, כדי לומר שירה. טוב, נפלא ביותר. בספר אחר ראיתי, שהוא אומר תשובה אחרת לגמרי. כתוב, שבשעה שיהושע אמר, שמש וגבעון דום, אמרה לו השמש, ואם אני אהיה דום, מי ישיר לקדוש ברוך הוא? השמש שרה לקדוש ברוך הוא כל הזמן, כל זמן הילוכה, היא שרה שיר לקדוש ברוך הוא. יש לה שיר, ממזרח שמש עד מבואו, מעולל שם השם. משאר השירים, אמרה השמש, מה יהיה? אני אעצור את השמש, מי ישיר? אמר יהושע, אני ישיר במקומך. אז יהושע ישר במקום השמש. נפלא, אלה הדברים שכתובים בדברי רבותינו. אם ככה, משה רבינו גם הוא המית את השמש. איפה המית את השמש? במלחמת סיחון והוג, אומרים חז"ל, שמשה רבינו המית את השמש, כך כותב רש"י פרשת השבוע. חוץ מזה, גם במלחמת עמלק, משה רבינו עצר את השמש. הוא אמר, אז מי יגיד שירה? ביקש משה רבינו להגיד שירה לפני הקדוש ברוך הוא. לכן אמר 515 תפילות, שהם שירה במקום הזמן שהוא עצר את השמש, והשמש לא שרה. לכן הוא השתמש דווקא במספר הזה של 515, כך מביאים המפרשים תירוץ נפלא. טוב. אני רוצה ברשותכם להיכנס לדבר נוסף. אומרת התורה, ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. מה זה בעת ההיא לאמור? איזה עת? אומר רש"י לאחר כיבוש סיחון ואוג. אחרי שהוא כבש את סיחון ואוג, מתי היה כיבוש סיחון ואוג? על פי מה שכתוב במפרשים, זה היה בחודש אלול. חודש אלול היה מלחמת סיחון ואוג. אם בחודש אלול היה סיחון ואוג, אז משה רבינו גמר את זה, התחיל להתפלל. כך אומר רש"י. אומר רש"י, מה אומר רש"י בפסוק? ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, מתי זה בעת ההיא? אומר רש"י לאחר מלחמת סיחון ואוג. לפני שאני אביא לכם את הפני יהושע במסכת ברכות, היום אמר לי יהודי, תלמיד חכם, שדיברתי על העניין של 515 תפילות, מתי התחילו? אז הבאתי את הפני יהושע שהתפילה התחילה בט"ו באב. ט"ו באב, כך אומר הפני יהושע, תכף נביא. הוא אמר לי דבר יפהפה שהוא שמע מהרבה שלו. מי זה הרבה שלו? הרבה שלו זה הרב יהודה טרגר, זכר צדיק לברכה, היה ראש ישיבת אנטוורפן, אנטוורפן בבלגיה, היה ראש ישיבה שם, והוא שמע את הרעיון, הוא שמע את זה מהרבה שלו, הוא למד בישיבת אנטוורפן, הוא שמע את זה ממנו, והרב טרגר שמע את זה מיהודי בתל אביב, והיהודי הזה היה תלמיד של האדמו"ר מאוסטרובצה. האדמו"ר מאוסטרובצה. אמר האדמו"ר דבר מדהים. הוא עשה חשבון יפה מאוד, והדבר מסתדר בצורה נפלאה. מראש השנה, עד הושענא רבה, כמה ימים יש? 21 ימים. יפה מאוד. כמה שעות יש ב-21 ימים? 21 ימים. אתם רואי חשבון, כמה זה? 504, בדיוק. יש לך 24 שעות ביממה, 10 זה 240, עוד 10 עוד 240, 280, ועוד יום עוד 24, כמה? 104, 504. אם אתה מוסיף עוד 12 שעות של ליל, שמחת תורה, הגעת לכמה? כמה? 516, יפה מאוד, 516. כתוב, זה הוא לא אמר, אני מוסיף, כתוב בזוהר הקדוש, שהזמן, אנחנו תמיד אומרים, פתקת הבאה, למה? כי ביום הושענא רבה נמסרים הפתקים לשלוחים. הזוהר כותב שזה נעשה ביום הבוקר, היום הבוקר של שמחת תורה, שזה שיא השיאים, שיא השיאים של כל המועדות. מה זה? שאתה פותח את ארון קודש ואומר, אתה הורית לדעת, כי השם הוא האלוקים, אין עוד מלבדו. זה השיא. כל העבודה שיש לך
בימים נוראים פותחים את הארון, סוגרים את הארון, פותחים את הארון, סוגרים את הארון. אחרי זה מגיע מה? מגיע חג הסוכות, אתה שם את הספר תורה בבימה ועושה הקפות. עכשיו מה אתה עושה? עכשיו אתה רוקד עם ספר התורה. זה סיאסים, אתה כבר מוציא אותו החוצה ורוקד איתו. זה הסיאסים. זה השעה שבו נמסרים מבטקים לשוחים, כך מובא בשם הזוהר הקדוש. אז זה השיא. השיא של כל הימים הנוראים שמחת תורה. וככה אמרו גם, שמתי היה כל האסון הזה של שמחת תורה? בשעה שנעמדנו בנצח חמה, שנעמדנו תפילת ה-18 בשמחת תורה, אז החלו האזעקות. זה היה השעה. זה השעה שבו נמסרים הפתקים לשלוחים. הקדוש ברוך הוא אמר, אני קיבלתי אתכם במשך 21 יום. מה היה חסר? שיתנו לנו עוד שעה של תפילה, כי זאת השעה הזאת היא הקובעת. אמר הרב טרגר, שמע מאותו אדם ששמע מהרבי מאוסטרובצ'ה, והתחנן אל השם, כמה הוא התחנן? הוא התחנן כמה? 515 תפילות. כמה זה כל תפילה כמה? אומרת הגמרא, החסידים הראשונים היו שוהים שנה אחת, שעה אחת לפני התפילה, ושעה אחת אחרי התפילה, ושעה אחת מתפללים. אז יוצא שכמה זמן זה תפילה? שעה, זה השעה. אז אם אתה אומר שיש לך 516 שעות עד שמחת תורה בבוקר, אז משה רבינו עמד בתפילה מראש השנה את כל הזמן הזה בתפילה. אז אם הוא היה נכנס לתוך שמחת תורה שעה אחת, היה מגיע למה? היה מגיע לזה שהיה נכנס לארץ ישראל. אמר לקדוש ברוך הוא, רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. לא נתן לו להתפלל את התפילה הזאת של אתה הורית לדעת, כי השם הוא אלוקים עוד מלבדו, שזה התפילה של שמחת תורה. ככה אמר הרבי מאוסטרובצ'ה, רעיון מאוד יפה בסייעתא דשמיא. בא הפני יהושע ואומר לנו יסוד נפלא, בוא נלמד בצוותא את הפני יהושע. הפני יהושע, במסכת ברכות, אומר הפני יהושע, משה רבינו נעמד בתפילה בטו באב, בעזרת השם יום שני הבא, טו באב. זה עד נעמד, עד מה שכתוב, והתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, מתי זה היה עת ההיא? טו באב. מה קרה? כתוב בחז"ל הקדושים, תוספות מביא את זה במסכת בבא בתרא, כתוב בפתיחה לאיכה, שה-15,000 איש האחרונים שהיו במדבר לא מתו. ה-15,000 האחרונים נשארו בחיים, לא מתו. מה קרה? ה-15,000 האחרונים נכנסו כל ליל תשעה באב לתוך הבורות, כל אלה שהגיעו ל-60, אז הם הגיעו 15,000, אז מתו אותם 15,000, הם הגיעו 17,000, אז 2,000 נשארו חיים. ראינו מי שעבר רק תחילת 60, ולא סוף 60, יצא החוצה. הגיעה השנה האחרונה, נכנסו 15,000 האחרונים לתוך הבורות, וזהו, ידעו. תשעה באב עבר, י' באב עבר, י' א' עבר, י' ב' עבר, י' ג', פתאום הם רואים שיא הרע בהשלמותה. מה זה שיא הרע בהשלמותה? הם רואים ירח שלם, אומרים, מה זה ירח שלם? עכשיו זה כבר י' ד', זה ט"ו באב, מה עכשיו השלם? אמר משה רבינו, זהו, יותר אל תיכנסו, כנראה שבטלה הגזירה. אם ככה, אומר הרב בני יהושע, אמר משה רבינו, הרי הקדוש ברוך הוא נשבע שכל אלה שבחו על מה? על המרגלים, לא ייכנסו לארץ ישראל. כך הוא אמר, נכון? כך בעזרת השם נאמר עוד כמה שעות. אשר נשבעתי באפי, אם יבואון, הם מנוחתי. הקדוש ברוך הוא נשבע שלא ייכנסו לארץ. זולתי, חוץ ממי? כלב בן יפונה ויהושע בן נון. והנה יש לך 15,000 נוספים. איך יכול להיות? שאל משה רבינו. הקדוש ברוך הוא נשבע שהם לא ייכנסו. מה התשובה? שכנראה יש כוח של תפילה, שהתפילה הזאת יש לה כוח לעקור גם דבר שהקדוש ברוך הוא נשבע עליו. איזה תפילה? זה תפילה שהם התפללו. מה התפילה המיוחדת? הוא אומר פשוט מאוד. אני אומר משהו, הוא לא כותב את זה, אבל הרב יחזקאל לוינשטיין כותב את זה. הוא אומר שבן אדם מתפלל רק לקדוש ברוך הוא, בלתי שום דבר אחר. זה תפילה שנקראת תפילה מיוחדת. לתפילה הזאת קוראים רבותינו תפילה שנקראת צעקה. כך כותב הספר מנחת תני והמלבים על תהילים מזמור קופזיין. גם זה נאמר בכניסת שבת. מה כתוב שמה? אדם נמצא בלב ים, או אדם נמצא בתוך המדבר, כתוב שהוא צועק לקדוש ברוך הוא. אחד נמצא בבית האסורים, או בבית חולים, כתוב שהוא צועק לקדוש ברוך הוא. שואל המלבים, שואל הספר מנחת תני, למה כאן צעקה וגם זעקה? אומר המלבים, כותב המנחת תני, תשובה פשוטה מאוד. אחד נמצא בתוך ספינה טרופה בלב ים, הספינה הולכת להישבר, למי הוא יפנה? למי הוא יפנה? מה הוא יעשה? רק לקדוש ברוך הוא. מי? הוא יקרא לידידים? למי הוא יקרא? יש עכשיו שם, מה יש לך לעשות? אין לו מה לקרוא, רק לקדוש ברוך הוא. אדם נמצא בתוך היער, מולו באים אריה ולוויה עם טיגריסים וכמה דובים.
מה יש לו לעשות עכשיו? למי הוא יכול להתקשר? שיבואו לעזור למשטרה, למי הוא התקשר? הוא אומר, שמה ישראל השם אלוקינו, אשמנו בגדנו עד שזה נתפס, וזהו, נגמר הסיפור, הוא הולך לחיים טובים ושלום. הוא צועק! הוא צועק לקדוש ברוך הוא, אבא, רק אתה יכול להושיע אותי. צעקה כזאת היא עוזרת. למה? הוא אומר, אף אחד לא. רק אתה. אבל אדם שהוא חולה ואדם נמצא בבית האסורים, אז מה הוא אומר? אני נמצא חולה, הרופא הזה אומר, אני לא יכול לעזור לך, אז רופא שם יכול לעזור. לא יכול לעזור פה, יעזור בית חולים אחר, לא בארץ, יעזור באמריקה, לא באמריקה. ילך, אני יודע איפה, בשוויץ. כל מיני מקומות. אז הוא תולד ביטחונו שהרופא ההוא יעזור לו. הוא אומר, רק הקדוש ברוך הוא יכול לעזור, אבל הקדוש ברוך הוא, ויש רופאים יותר טובים מהרופאים פה בארץ. יפה מאוד. אז זה לא נקרא 100% הקדוש ברוך הוא, זה מה שנקרא 90% הקדוש ברוך הוא ו-10% רופאים. אחד נמצא בכלא, הוא קיבל מאסר עולם, אומר, בלא שלם, רק אתה יכול לעזור. אבל אני מגיש עירור לאלה נציגים של המן הרשע, אולי בעזרת השם, הם אולי בכל אופן יענו, יתנו לי, אם לא, אני אגיש חנינה לנשיא, ואני אצא החוצה. אז הוא לא בוטח לגמרי, הוא בוטח קודם ברוך, אבל 20% בשופט, והעורך דין אמר לי שיש לו קשר לאחראי, שאחראי על החנינה, ותטיב לנו החנינה, תולר את הבלימה, ונסדר משהו בעזרת השם. יפה מאוד. אז הוא בוטח בקודש ברוך, אבל יש לו 10% שהוא בוטח במי? בעורך דין. זה לא נקרא צעקה, איך קוראים לזה? זעקה, לא צעקה, כך כותב המלבין. אומר הרב יחזקאל לוינשטיין, כשנשארו בשלוש שנים האחרונות 45,000, הגעת הערב תשעה באב, הוא אומר, רבונו שלם, בבקשה ממך, תשאיר אותי בחיים, הוא מתחנן. אבל מה הוא אומר? רבונו שלם, תסתכל מסביב. לא אני צריך להיות, תישאר אחרון. אתה רואה את הסחורה, לא? הם ודאי צריכים ללכת כולם לפניי. אני הייתי הטוב שבכולם. לא צרחתי ולא בכיתי, אמנם התלוננתי, אבל זה היה בקטנה. תראה אותו, זה הצרכן מספר אחד. הוא ודאי צריך ללכת מיד. אז מה הוא אומר? יש לו 33% שהוא נשאר. מגיע בשנתיים האחרונות, מה יש לו? 50% הוא, 50 מישהו אחר. אבל מגיע השנה האחרונה, אומר רב חזקאל לוינשטיין, מי נשאר? רק הוא לבד. אומר, כאן אף אחד לא יכול, אתה לא יכול, רק אתה. אומר, כאן זה היה תפילה. שקרא את השמיים. אמר משה רבנו, אז זאת אומרת שיש תפילה שיכולה לעקור גם שם, לא רק דבר שנגזר, אלא גם מה שהקדוש ברוך הוא נשבע, אשר נשבעתי באפי, נשבע ואפשר לבטל, אז והתחנן אל השם והייתה למור. אז הקדוש ברוך הוא התחנן. יש בספר שערי אורה של הרב ברגמן שליטה, הוא כותב דבר יפה, כתוב שהאימהות של הכהנים הגדולים היו מביאות להורגים נפש בשגגה, היו מביאים להם מתנות. בליל שבת, היו מביאים להם רוגלח, מביאים להם פיצוחים. קשיו ואת זה, מביאים להם כל מיני דברים טובים. יפה מאוד. בקיצור, שואלת הגמרא, למה? כדי שלא יתפללו על הכהנים הגדולים שימותו. שואלת הגמרא, ואם יתפללו זה יעזור? אומרת הגמרא, כן, למה? כי הכהן הגדול אשם, שהוא לא יתפלל ביום הכיפורים, שלא יקרה דבר כזה של מוות בשגגה בתקופה שלו. ולכן הוא אשם. טוב, נפלא ביותר. שואל הרב ברגמן שאלה מאוד יפה, ואם תביא לו פיצוחים? אדם שיודע שהדרך היחידה להשתחרר מעיר מקלט, מה? במות הכהן הגדול. אז מה לעזור? הבאת לו 250 גרם קשיו ו-300 גרם פיסטוק חלבי. מה זה יעזור? ועוד 200 קבוקים. אורך השם, הבאת לו כל מה שיש שם בפיצוחי מגדל. נו, מה זה יעזור לך? יעזור לך משהו. הוא רוצה ללכת הביתה. מה, הבאת לו 200 פיצוחים? אומר, ודאי שזה לא יעזור. אז מה כן? דבר אחד. התפילה לא תהיה 100%. אלא מה? הוא התפלל, ריבונו שלם, תהרוג אותו. אבל כשהוא מתפלל להרוג אותו, הוא נזכר בפיסטוקים. אז התפילה לא 100%, אז התפילה תפיל 90%. אז לכן אומר, התפילה לא מתקבלת. לא שהוא לא יפסיק להתפלל, הוא ימשיך להתפלל. אבל זה כבר לא תהיה קרוב השם לכל קוריו, לכל אשר קראו באמס. באמס לא יהיה. החלק הזה של תפילה אבסולוטית, זה לא יהיה. טוב, עד כאן הדברים בסייעתא דשמיא. אומר הפני יהושע, שימו לב לרעיון הנפלא. אומר הפני יהושע, כמה ימים יש מיתו באב עד זין באדר? כמה ימים? אם תקח אחד מלא, אחד חסר בחודשים, קיבלת 200 ימים. 200 ימים, בדוק, 200 ימים. אם אתה לוקח 200 ימים, כמה תפילות זה? 3 פעמים ביום. כמה תפילות זה? 600 תפילות. אומר הרב פני יהושע, אבל יש לך מה? יש לך שבתות וימים טובים. שבתות וימים טובים, אנחנו לא מבקשים בקשות פרטיות, נכון? מתפללים רק ג' ראשונות, ישמח משה, או אתה קידשת, וזה הכל, אין לנו בקשות. לא אתה חונן, ולא רפאינו, ולא שיב השופטינו, שום דבר, אין בקשות פרטיות. לכן מה? יש לך רק תפילות של הכלל, לא פרטיות. אם ככה יוצא
ש-28 שבתות יורדים, אז כמה ימים נשאר לך? 172. אם אתה מוריד 28 ימים של שבתות וימים טובים, יורד לך מה? יורד לך 28 ימים. 200 פחות 28, נשאר לך קופיין בית, 172, עקב. נשאר לך 172. כמה זה 172 ימים כפול 3 תפילות ביום? 516, נכון? תעשו חשבון, 172 כפול 3, כמה זה יוצא? 516. נו, אז משה רבינו התפלל על פי חשבונו, 516 תפילות. אומר הפני יהושע, לא, מתי משה רבינו התחיל להתפלל? מתי? רק בבוקר של ט"ו באב. למה? שהוא ראה שמה? שהוא ראה שהם לא מתו האחרונים. בערב הוא לא ידע שהם לא ימותו. בערב הוא אמר, אולי הם כן ימותו, אז הוא לא התפלל. מתי הוא התפלל? בבוקר שכולם יצאו מהקברים. אז כמה תפילות היה? 515. אלה הדברים שכותב הפני יהושע, דבר נפלא ביותר. טוב, שואל הפני יהושע, ומה היה קורה? מה היה מפלל 516? התוסף דבר אליי עוד בדבר הזה, אל תבקש יותר. ומה יהיה? יבקש עוד אחד. מה קרה? אומר הפני יהושע דבר נפלא. כתוב בגמרא, במסכת שבת, אומרת הגמרא בדף נוני, הגמרא מביאה שם הפסוק בספר יחזקאל בפרק ת', כתוב בפסוק, והנה שישה אנשים באים מדרך שער העליון, אשר מופנה צפונה, ואיש כל מפצו בידו, כך מופיע כלי מפצו בידו. טוב, שואלת הגמרא, מי זה שישה אנשים האלה? אמר רב חיסדא, שישה מלאכי חבלה, איך קוראים להם? קצף, אף, חימה, משחית, משבר ומחלה. שישה אנשים, כל אחד ייצג אחד מחבורה שנקראים בשם מלאכי חבלה. והגמרא מביאה את השמות שלהם, זה השמות שלהם. יוצא ששת מלאכי חבלה האלה, מה הם באו לעשות? הם השישה מלאכים שבאו לפגוע בעם ישראל. מה דווקא שישה? למה? מדובר על חורבן בית המקדש. חורבן בית המקדש, היות בית המקדש מקיף את כל ששת הרוחות, היות מוקיף עוד כמה דברים, כתוב כנגד ששת ימות השבוע, ועוד שש פורנויות, אומר המהר"ל, שישנם בספר איוב, כתוב, בשש צרות יצילך, יוצא שיש לנו שש צרות, ויש בעיון יעקב אומר ששת ימות השבוע, ועוד נפלא ביותר. הנושא הזה מופיע גם בגמרא במסכת נדרים, כאשר משה רבינו התרשל בברית המילה, גמרא בנדרים, אומרת הגמרא שהגיעו מה? הגיעו שני מלאכים, שאחד נקרא בשם אף והשני קוראים לו חימה. שניהם באו לפגוע במשה רבינו. ומה הם בלו את משה רבינו? ולא נשאר ממנו אלא רגליו, אומרת הגמרא. ומה עשה? ומשה ביקש להרוג אותם, את האף והחימה. והקדוש ברוך הוא אמר לו, בבקשה אל תיגע בהם. וזה מה שנאמר, כתוב בפסוק, בספר תהילים, כתוב ערף מהאף ועזוב חימה. הקדוש ברוך הוא אמר, תעזוב אותם. וזה מה שאומר משה רבינו בפרשת עקב, שנקרא בשבוע הבא, כי יגורתי מפני האף והחימה. כך נקרא בעזרת השם שבוע הבא, פרשת עקב. אז משה רבינו רצה לחסל אותם, ולא חיסל אותם. יש דעות שהוא, כן? לא ניכנס כרגע. אלה הדברים שיש. אלה שישה מלאכי חבלה שישנם. אומר הרב פני יהושע, כל קבוצה כזאת של מלאכי חבלה, הם מייצגים את מידת הדין. מידת הדין נקראת בשם אלוקים. א', ל', ה', י', מ', זה השם שלה. כמה זה בגימטריה? 86. אם זה 86, כפול 6 בתי דינים, שאחד נקרא בשם כסף, אחד אף, אחד חימה, אחד משחית, אחד משבר, אחד מחלה, כמה זה 6 כפול 86, כמה זה? 516. 516. אז זה משה רבינו היה מתפלל לקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא מה? 516 תפילות, ואז הוא מבקש לבטל את ששת בתי דינים. שדנו אותו שמה שלא ייכנס לארץ ישראל, ואז משה רבינו יוכל להיכנס. אלה הדברים שאומר הפני יהושע בסייעתא דשמיא, דבר נפלא. לאחר הדברים האלה, בוא בעזרת השם ניכנס לדבר נפלא שמביא המגלה עמוקות, וממנו נותחה להתחיל לצקת את הרעיון של נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם. ברבינו בעל המגלה עמוקות באופן למדי, ידוע לכולם של המגלה עמוקות, יש ספר שיש בו 252 פירושים על המילה אעברנה. 252 פירושים על המילה אעברנה. יפה מאוד. מה מבקש ברוך הוא אעברה? 250. ספר נפלא ביותר. יש החידה מעיד שהוא ראה ספר של המגלה עמוקות שיש בו 1,000 פירושים על א' זעירא דויקרא. ככה כותב החידה. ראיתי ספר של המגלה עמוקות, כתב 1,000 פירושים
על האות א' זה עירה של ויקרא, ויקרא יש א' קטנה, הוא ראה ספר ונעלם איתנו. כמה חבל שאין לנו את הספר הזה. אתה רואה מה יש לנו ב-252 פירושים, אתה מבין מה הפסדנו בויקרא הזה. כותב הרב מגלה עמוקות באופן למד א', מה ביקש אברנה? ביקש משה רבינו להציב את הקרובים, לשים את הקרובים בארץ ישראל. קרובים, הוא אומר, גימטריה אברה. כמה זה בגימטריה? אומר אברה 278, וקרובים 278. ביקש משה רבינו להיכנס לארץ ישראל, להציב את הקרובים. אמר לה הקדוש ברוך הוא, אל תוסף דבר אליי, אתה לא, למה לא? כי אם אתה לא יכול לשים את הקרובים במקום פתוח, צריך לעשות מקדש. אם אתה תיכנס לארץ, תבנה מקדש, אז מה יהיה? הוא לא יחרב אף פעם. למה הוא לא יחרב? כי הגמרא אומרת במסכת סוטה שכל מה שעשה משה רבינו וכל מה שעשה דוד לא אחזה בהם יד אדם. אז אם אתה תבנה בית המקדש, אני לא יוכל להחריב. וזה מה שמשה רבינו אומר. גם בי יתענף השם בגללכם. בגללכם אני לא נכנס לארץ. למה? היות והקדוש ברוך הוא מרחם על עם ישראל, אז הקדוש ברוך הוא לא רצה שמה? הוא לא רצה שמשה רבינו ייכנס לארץ. כי אם הוא ייכנס לארץ, הוא יבנה בית המקדש. אם הוא יבנה בית המקדש, אי אפשר יהיה להחריב אותו, ואז יצטרך הקדוש ברוך הוא לפגוע במי? בעם ישראל. הקדוש ברוך הוא לא רצה לפגוע בעם ישראל, אמר אתה תיכנס, ואז אם אני ארצה, קינה לאסף, קינה לאסף, מזמור לאסף, אלא מה? שקינה הקדוש ברוך הוא זעמו על עצים ואבנים, ולא קינה את זה על עם ישראל. אז לכן אומר משהנו, והתאבר השם בי למענכם, הוא לא נתן לי להיכנס לארץ בגללכם, כדי שאתם לא תקבלו את העונש הזה, שיהיה לכם כליה, אלא הקדוש ברוך הוא יוציא את זעמו על עצים ואבנים, ולא על עם ישראל. אלה הדברים בסייעתא דשמיא. אומר הרב, מגלה עמוקות, משה רבינו רצה להציב את הקרובים מחדש, הקדוש ברוך הוא אמר לו, לא, זה באופן למד א'. באופן למד ה', כותב המגלה עמוקות, נראה את הדברים בפנים. ראה משה רבינו ברוח הקודש, שכל הברכות שברך בלעם נהפכו לקללות. רצה משה רבינו להעביר עד בלעם בן בעור, ולזה הפירוש בעת ההיא, באותו עת שהביא פנחס את בלעם לפני משה, ודנו בסנדרין, בדלת מיתות בדין, ולכן, והטעם שהוא צריכו לדון אותו בסנדרין, זה שבסוף היה בלעם בעל תשובה. לא פחות ולא יותר, מגלה עמוקות, בלעם חזר בתשובה. איפה חזר בתשובה? הוא משתמש עם ילקוט שמעוני. במדרש רבה, פרשת מטות, כתוב שמשה רבינו אמר לאלה שיצאו להילחם במדיין, תדעו לכם, בלעם בא לשם. משה רבינו בכוח הנבואה שלו אמר, בלעם בא לקחת את השכר של ה-24,000 שהוא הרג מעם ישראל. הוא הרי נתן את צד, תחתיאו אותם, והלכו לשם בנות מודיין, אז אמר הוא שמה, תדאגו לתפוס אותו. אמר משה רבינו, ואם תראו שבלעם משתמש בכוחות כישוף ואף באוויר, תורידו אותו באמצעות הציץ. תקחו את הציץ של פנחס, תשים עליו את הציץ שכתוב עליו קודש לשם, ותנחיתו אותו. כך מופיע במדרש, במדבר רבו פרשה חב"ד. בילקוט שמעוני מופיע שבאמת הם פגשו אותו, אומר המדרש. כיוון שראה בלעם את פנחס, עשה את שתי זרועותיו כשתי לוחות אבנים, והיה פורח ועולה למעלה. למה? פני שהוא משתמש בשם המפורש. הלך בלעם, השתמש בשם המפורש וטס באוויר. הפנחס, כיוון שראה הוא פורח, אף הוא עשה כן. פתח את שתי זרועותיו כשתי לוחות אבנים, והיה פורח ועולה אחריו, עד שמצאו עומד. הוא משתלח לפני כיסא הכבוד, לא פחות ולא יותר. בלעם עמד, השתתח לפני כיסא הכבוד. מה הוא ביקש? סליחה מהקדוש ברוך הוא. מיד נתן עליו פנחס ציץ הקודש, של, נתן את הציץ של אלעזר הכהן, שעליו כתוב שם של הקדוש ברוך הוא. הוא תפסו והורידו, והביאו לפני משה רבינו, ודנו בסנדרין. ומה קרה? והרגו, שנאמר, ואת בלעם בן בעור הרגו בחרב. וכשם שעשה הקדוש ברוך הוא נקמה במואב ובמדיין, כן עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות נקמה בעובדי אלילים, שנאמר כי יום נקם ושילם, ושנת גאולה היא באה. זה הפטרה שנקרא בעזרת השם, בהפטרה האחרונה של סוס הסיס. אז הקדוש ברוך הוא אמר, כמו שעשה נקמה בבילום, במדיון, ובמויוב, כך עשה הקדוש ברוך הוא נקמה. אומר הרב, מגלה עמוקות, הלך אותו בלעם, משתתח לפני כיסא הכבוד. נתפק פנחס אם לעמיתו או לא, שאין לך דבר שעומד לפני בעל תשובה. ויצא מפי משה מבית דינו, תפס אותו, הוריד, למה שאני אחליט? יחליט משה רבינו. משה רבינו דן אותו בסנדרין, וקבע לו את המוות שלו על שהרג 24,000 מישראל, ולכן מה? ציווה להרוג אותו. יפה.
אז זה התפלל משה רבינו ואת חנן, הוא רוצה להיכנס לארץ. שואל הרב מגלי עמוקות, מה זה? מה זה ואת חנן? כותב הרב מגלי עמוקות, תפילה שנקראת טקטו, זה השם שלה, טקטו זה 515, טק זה תו קוף, 500, טו זה 15, 515. המניין הזה הוא מניין שבו אפשר להגיע עד כיסא הכבוד. תפילה שמגעת עד כיסא הכבוד, כמו גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד, יש תפילה שמגיעה עד כיסא הכבוד. איזה תפילה זאת? זה תפילה שנקראת טקטו, זה השם שלה. מה זה התפילה הזאת? אומר הרב מגלי עמוקות, עיין מסכת חגיגה בדף י' ג', שם אומרת הגמרא שההבדל בין רקיע לרקיע, כמה זה? 500 שנה. והרקיע עצמו גם כן 500 שנה. כך אומרת הגמרא. כמה רקיעים יש לנו? בכמה אווירים? 8. אם יש לנו 7, אז אוויר מן הארץ עד השמיים זה 1, ואחרי זה יש לך עוד 7 רקיעים, אז יש לך 8 אווירים ו7 רקיעים. כמה זה ביחד? 15. אז יש לך 15 טקטו. 15 פעמים 500 שנה. לפי החשבון שלנו זה 7,500 שנה. זה החשבון הפשוט. זאת התפילה. אומר תוספות שבמקום, זה פירוש הדבר שמלאכי השרת נאמר בהם, ורגליהם רגל ישרה. מה זה רגליהם רגל ישרה? אם תיקח את היוד ואת ההי, תוריד אותה משני הצדדים, מה נשאר לך באמצע? באמצע נשאר לך שין ב... כמה? שין ברש. כמה זה שין ברש? 500. אז הוא אומר, רגליהם רגל ישרה, עד הרגליים של כיסא הכבוד, כמה צריך לעבוד? צריך לעבור 15 פעמים 500. זה רגליהם רגל ישרה. מה זה המספר הזה של 500? מה מונח שם? אומר המדרש רבה, פרשת קורח, פרשה י"ח, עוד כ"א. זה כנגד שנותיהם של האבות הקדושים. כמה חיו האבות הקדושים? אברהם חי 175, יצחק אבינו חי 180, יעקב חי 100. אם תחבר את כולם, כמה קיבלת? 502 קיבלת. אל תלכו כמו תוקים, תפעילו את הראש. אז יש לך 502, כך אומר המדרש. ולכן אומרים חז"ל שהמרחק הוא 502. שואל המדרש ילקוט שמעוני, אז למה אתה אומר כל הזמן 500? אם אתה אומר למען ירבו ימיך ובניכם על האדמה אשר נשבע השם לאבותיכם, לתת לכם כי מהשמיים על הארץ, זה מה שאתה מבקש מהקדוש ברוך הוא, אתה מבקש לתת לנו כי מהשמיים עד הארץ. אם אתה מקבל את השמיים עד הארץ, מה המרחק שלהם? המרחק שלהם הוא 502, אז למה אתה אומר 500? אומר המדרש, בוא נקרא את הדברים בפנים. אומר המדרש, תדע לך, שמה שכתוב לתת להם כי מהשמיים על הארץ, מהלך תו קוף שנה יש בין שמיים לארץ. כך ישראל יחיו כשני האבות הקדושים. כמה זה? 502. אומר המדרש, ואין לחשב שתיים של אברהם אבינו, למה לא? כי הגמרא אומרת, כי בין 3 שנים הכיר אברהם את בורו, יוצא שהוא חי 175, אבל כמה שנים הוא הכיר את בורו, כמה? רק מהשנה השלישית. אז את השנתיים האלה לא מחשיבים בכלל. אז מה נשאר לך? קוף עין ג' ותוסיף גם את זה. ביחד יש לך 500, אתה מוריד את השנתיים האלה. כך אומר המדרש. לכן המספר שלו הוא 500. טוב, נפלא ביותר, עד כאן הדברים. אומר הספר מגלה עמוקות, דבר נפלא. דע, כי 515 הוא סוד יצחק ורבקה. יצחק הוא קשה ורבקה היא רכה. הדין של יצחק אבינו זה דין קשה. הדין של רבקה זה דין רך, זה מה שנקרא. כדי להסביר את הדברים צריכים ללמוד ארי. הארי הקדוש כותב שכל אחד מהאבות הקדושים התחתן עם הנגטיב שלו, עם הצד ההפוך שלו, נגטיב קוראים לזה, נכון? הצד ההפוך שלו. אברהם אבינו המידה שלו הייתה? אברהם אבינו היה? חסד. שרה אמנו הייתה? דין. גרש האמה הזאת בית בנה, אז החתונה הצליחה, אברהם חסד, שרה דין. יצחק אבינו היה? דין. מה הקדוש ברוך הוא אמר? מה אמר לו המלאך? שוב אשוב אליך כעת חייו, הנה בן לשרה אשתך. מה הייתה שרה? דין. אז איזה בן נולד לה? דין. יפה מאוד. אז אם הוא דין, מה צריך לחפש לו איזה אישה? חסד. לכן אמר אליעזר, והיה הנערה אשר אומר אליה תינה קדך ואשתה, ותאמר אליה אשתה וגם מלאך אשקה, היא האישה אשר הוכחת. אז מה היא?
אם יש לך דין, אז יש לך חסד, אז החסד מתחבר, ושניהם ביחד. יפה. יעקב אבינו מה הוא? יעקב אבינו נולד חסד. זה המידה שלו שהוא נולד. אז מה הוא צריך להתחתן? עם רחל. למה? כי רחל, המידה שלה, דינים. זה המידה שלה. אבל מה קרה? אומרים רבותינו, יעקב אבינו קנה את הבכורה מעשיו. עשיו יצא דין. מה כתוב בתורה? ויצחק אוהב את מה? אהב את מי? את עשיו, כי צעד בפנים, ורבקה אוהבת את יעקב. מה זה, זה אוהב את זה? כי עשיו היה מהלך של דין, ויעקב אינו היה מידע של רחמים. אז לכן יצחק אבינו אומר הזוהר אהב את הדין, כי עשיו היה ג'ינג'י, המידע שלו היא דינים, הוא גם נולד צעיר, שערות מבטאות דינים, כידוע לכולם, זה המידע שלו. אז הוא נולד במידע של דין, ואילו רבקה אהבה את יעקב, כי המידה שלה הייתה חסד, יפה מאוד. אבל בא יעקב אבינו וקנה את הבכורה מעשיו. אם הוא קנה את הבכורה מעשיו, אז הוא קנה לא רק את הבכורה, את מה הוא קנה גם? את מידת הדין. אז נהיה יעקב אבינו שיתוף של מה? של דין ביחד עם רחמים. איך קוראים לדין ביחד עם רחמים? קוראים לזה מידה שנקראת תפארת. לכן הוא היה צריך להתחתן עם רחל מצד מידת החסד, והיה צריך להתחתן עם לאה מצד מידת, מצד מידת הדין שלו. זה הצירוף. לכן כשאמרה לו לאה, מה היא אמרה לו? שהבוקר בין נבאי בבוקר בין אליה, מה היא אמרה לו? למה שיקרת אותי? את אמרתי כל הלילה שאת רחל. מה היא אמרה לו? כשאבא שלך שאל אותך מי אתה, מה אמרת? אנוכי עשיו בכורך. תחליט, אתה עשיו או לא? אתה שיקרת לו? למה לא שיקרת? כי הרי קנית את הבכורה. אם קנית את הבכורה, אתה בעצם גם עשיו. אז אם אתה עשיו, אז אתה לא מידת הרחמים. אז איזה מידה אתה? דין. אז אני יכול לך להתחתן איתך. באיזה מידה? במידה של הדין שהיה אמור להיות עשיו. כי לאה הייתה אמורה להיות לעשיו, ורחל יעקב, עכשיו שהוא קנה את הבכורה, אז הם מתחברים ביחד. יוצא שהמידה של יצחק הוא דין, ומידה של רבקה היא חסד. אומר הרם, אם תיקח את המידה הזאת של יצחק והמידה של רבקה, יצחק גימטריה 208, רבקה בגימטריה 307, 208 ועוד 307, 515. התפילה של יצחק ברבקה זה שילוב של דין ורחמים ביחד, וזה בגימטריה 515, זה התפילה. אם ככה בסייעתא דשמיא, ויעתר יצחק להשם, עכשיו נחזור בחזרה לתחילת השיעור. ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו, כי ההכרה היא שהיצחק אבינו במספר 208 ורבקה במספר 307, כמה הם ביחד? 515. מה זה 515? זה תפילה שמגיעה עד כיסא הכבוד. למה? כי אמרנו שמה זה 515? רגליהם רגל ישרה. יש לנו 500, יש לנו 500 בכל רקיע, ועוד י' ב-ה' בשתי צדים, שזה 15 כפול 500. יצחק ורבקה התפללו 515 תפילות, לא 515 תפילות, אלא 15 כפול 500. זה הגימטריה של יצחק ורבקה. לכן ויעתר השם, ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו, כי הכרה היא, ויעתר לו השם. זה תפילה שנקראת עתר. 515 תפילות שמגיעים 500 פעמים, 15 שמגיעים עד כיסא הכבוד. אם ככה, בסייעתא דשמיא, רק נחבר פינה אחת. והתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, משה רבינו ביקש מצד מידה שנקראת בשם תחנונים. זאת המידה. אבל התחנונים שהוא ביקש, כמה הוא ביקש? הוא ביקש תחנונים כמו המידה של יצחק ורבקה. כמה יצחק ורבקה? 515, זה המידה שלהם. אם ככה, בסייעתא דשמיא, בואו נראה כאן דבר נפלא ביותר. אנחנו בני עדות ספרד, ומי שמתפלל נוסח ספרד, יש לו בתפילת שבת, אחרי נשמת כל חי, יש לנו שוכן עד, מרום וקדוש שמו. מי ששם לב, סידרו בשוכן עד, מופיע שם יצחק ורבקה. שמתם לב בסידורים. נוסח אשכנז זה לא נמצא, אבל נוסח אשכנז זה נמצא בימים נוראים. בראש השנה ויום הכיפורים, יש שינוי מהנוסח הרגיל. איפה? ישרים, צדיקים, חסידים, קדושים. ראשי תיבות, יצחק. יפה. תתרומם, תתברך, תתקדש, תתעלל, אם תיקח את האות השלישית בכל אחד מהם, יצא לך רבקה. יפה מאוד. יש לנו מה? יצחק ורבקה. מה זה יצחק ורבקה? מה נכנסים כאן בשוכן עד? אני לא רוצה להיכנס את זה, אולי ניתן על זה פעם שיעור בפני עצמו. יצחק ורבקה, יש אומרים שהם תקנו את נשמת כל חי. יש דעה שנשמת כל חי תקנו יצחק ורבקה. למרות שמופיע
שרבי שמעון בן שטח אמר את זה, או רבי שמעון בן פזי, או מישהו אחר, יש כל מיני דעות, אנשי כנסת הגדולה, לא ניכנס כרגע, זה שיעור בפני עצמו, נשמת כל חי, נדבר על זה בעזרת השם בלי נדר. מה שנוגע אלינו, יש דעה שזה נמצא שם, כי הם אמרו את זה. עד כדי כך, שהבן איש חי בשנה שנייה פרשת תולדות, מדבר בשבח התפילה הזאת שנשמת כל חי, הוא כותב שהוא יקר ומעולה מאוד, וצריך לאומרו בנעימה, והוא מסוגל לכל צרה שהאדם עומד בה, שידור נדר לומר אחרי הצלתו מהצרה, שבח זה שנשמת כל חי, ויועיל לו. תידור נדר, אם תושיע אותי רמונו של עולם, אתה תראה שאני אגיד נשמת כל חי. בהגעות על הבן איש חי למטה הוא כותב, ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו, הוא אומר לנוכח ראשי תיבות נשמת כל חי. לנוכח אשתו, הוא התיר לה קודם בוח, אמר רבונו שלם, אם תושיע אותי, אני אגיד נשמת כל חי. אז על פי הוא רוצה לומר, שאת התפילה הזאת תיקן לא פחות ולא יותר, אלא מה? אלא תיקן את זה, יצחק ורבקה, הם תיקנו את זה. טוב, נפלא ביותר. המעניין הוא, שהמפרשים שואלים שאלה נכונה, הלבו שואל את זה, ועוד כמה שואלים את השאלה הזאת. ממתי מזכירים את האימהות בתפילה? אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב. אתה מזכיר את שרה עמנו? לא. אתה לא מזכיר את שרה עמנו. מה זכתה רבקה שבשוכן עד מכניסים גם את יצחק וגם את רבקה? ומה? אצל נדות אשכנז, שמתפללים נוסח אשכנז, אין את זה בתפילות השבת. מתי הם אומרים את זה? רק בתפילות הימים הנוראים, הם אומרים את זה באותו סדר שאומרים נדו ספרד. זה הסדר. הוא אומר, מה קרה שפתאום אתה מכניס לנו באמצע שוכנת גם את רבקה, מה היא נכנסה לשם? כותב הלבוש, היות ואתה מזכיר את יצחק אבינו, ביצחק אבינו המידה שלו, מה המידה שלו? גבורה, זו המידה שלו. היות והמידה שלו מידת גבורה, אתה צריך למתק את מידת הגבורה. כי אם אתה אומר המלך, מה אתה אומר בראש השנה? אתה מתחיל לא שוכנת, איך אתה מתחיל? המלך היושב על כיסא רם וניסה, מתחיל בהמלך. אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא אחרי זה, שוכנת, מרום וקדוש שמו. אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא המלך שידון אותך, במה ידון אותך? במידה של יצחק אבינו? מה המידה של יצחק אבינו? מידה של גבורה. אתה רוצה גבורה? אתה רוצה דינים? אתה חייב להמתיק את הדינים. אומר הלבוש, איך אנחנו ממתיקים את הדינים? אם אתה מזכיר גם את רבקה, רבקה הייתה המתקת הדינים של יצחק אבינו. למה? כי יצחק המידה שלו מידה דין, ורבקה המידה שלה מידה של רחמים. לכן מאזכרים את שלהם. עד כאן הדברים. טוב, בסייעתא דשמיא למדנו כאן יסוד נפלא, ועכשיו נוכל להיכנס לעוד איזשהו יסוד אחד, לפני שאנחנו סוגרים את כל הפינות. ראיתי, ודיברנו על זה כבר לפני כמה שנים, אני רק רוצה לחזור כדי לצק את יסוד. במפרשים מדברים על העניין של תתווה פעמים 500. מה זה תתווה פעמים 500? אז אמרנו שיש לנו 15 רקיעים עד כיסא הכבוד, 7 רקיעים ועוד 8 אווירים, ו-500 זה המספר של האובי של כל רקיע, זה דיברנו. אומרים המפרשים, היות ויצחק ובעיקר ביקשו ילד, אדם שרוצה בעזרת השם לזכות לילדים, צריך להקים משפחה בשביל זה, צריך לקחת אישה, ולקיים מצווה שהתורה כותבת, פרו ורבו. כמה זה פרו ורבו? פרו בגימטריה 286, ורבו בגימטריה 214. 214 ועוד 286, כמה נותן לך? 500. דיינו, איש ואישה, מצובים על פרו רבו, זה בא תחת המספר 500. אז אם אתה רוצה להתחתן, אתה צריך להגיע למספר של 500. עוד דבר, באיש יש לנו רמח איברים, ובאישה יש ריש נון בית איברים. אז רמח 248, פלוס 252 אצל אישה, כמה זה ביחד? 500. אז איש ואישה שמתחתנים, ביחד יש להם 500 איברים. לכן, לאחר שהאישה מתחתנת, היא מדליקה שתי נרות. כמה זה נר בגימטריה? 250. ועוד נר? עוד 250. ומה היא מבקשת בהדלקת נרות? שיהיו לה בנים, תלמידי חכמים. למה בהדלקת נרות? כי נר זה 250, ועוד נר 250 זה חיבור של 500. 500 זה פרו ורבו 500, איש ואישה 500. לכן שתי נרות גם כן בגימטריה 500. אם ככה בסייעתא דשמיא, יש לנו כאן חיבור. אז מה זה 515? מה זה ה-15? 15 זה השם שמחבר בין איש לאישה. כי איש ואישה, בלי י' באיש ובלי ה' באישה, יש לך א' שין, זה אש. אם אתה רוצה שהשכינה תיכנס הביתה, אתה מכניס י' באיש וה'
אישה, ביחד יש לך איש ואישה, אז השכינה יהיו דהי, ביחד המשפר 15. לכן מצאנו עוד דבר, שמופיע שחזקיה לא רצה להתחתן, היות וחזקיה לא רצה להתחתן, בא אליו הנביא ישעיהו בן עמוד, אמר לו, צב לביתך, אמר, לא רוצה, אני רואה שיצאו לי בנים לא טובים. אמר לו, מה אתה נכנס לכבשונו של הקדוש ברוך הוא? הסכים חזקיה להתחתן. כתוב, וכמה האריכו לו את החיים? 15 שנה. למה 15? כי איש ואישה שמסכימים להתחתן, המספר 15 הוא הקובע. לכן גם ההבדל בין עזרת גברים לעזרת נשים בבית המקדש, כמה מדרגות היו שם? 15 מדרגות. אם ככה, בעזרת השם למדנו שהתפילה הזאת של תקטו 515, זה יצחק ורבקה ביחד 515. טוב, אחרי שלמדנו את זה, אפשר להתחיל את השיעור. שימו לב. רבותיי, היצקנו את היסודות, עכשיו נעשה טרף בקלפי. בואו נערבב את הכל ונוציא יסוד שיהווה רק את הרגל הראשונה שבעזרת השם נדבר עליה. בעזרת השם נאמר בשבת קודש את ההפטרה הראשונה מתוך שיבה דנחמתה. נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם. כולם שואלים, תגיד, מה זה נחמו נחמו? למה כפול? נחמו עמי יאמר הוויה, נחמו נחמו מופיע בכפול. מה זה הכפול? השאלה הזאת מופיעה בבני ססחר, במאמרים שלו תמוז אב, במאמרים שלו הנחמה, מאמר ה. אותו דבר תמצאו בחידה, אדוננו החידה, בספרות צווארי שלל, גם הוא שואל את השאלה הזאת. אומרים שניהם דבר נפלא. נחמו, נחמו, נחמו גימטריה 104, ועוד נחמו גם 104. 104 ועוד 104, 208. 208 גימטריה יצחק. יצחק, אתה יודע מי ינחם אותך? כמובן בדרך הדרוש. נחמו נחמו עמי, יאמר אלוקיכם, יצחק אבינו ינחם אותך. אלוקיכם, יצחק אבינו? כן. למה אלוקיכם יצחק אבינו? כי יצחק אבינו היחידי מבין האבות הקדושים שנקרא בשם אלוקים גם בשני חייו. למה? כי הקדוש ברוך הוא אמר לי יעקב אבינו, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, ויצחק עוד היה חי. שואלים חז"ל, איך אתה קורא אלוקים למישהו שהוא חי? אין במלאכיו לא ישים תהולה. אתה סומך על בן אדם? מה אומרים חז"ל? היות ויצחק אבינו היה עיוור, ועיוור חשוב כמת, לכן נאמר עליו גם בחייו. נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם, מי שקראתי לו אלוקים בשנות חייו. מי זה? זה יצחק אבינו. אומר החידה בצברי שלל, נחמו נחמו עמי בזכות יצחק. למה? לפי שכל הגאולות שהיה לנו בזכותו של יצחק, יאמר אלוקיכם במידת הדין. בזכות מה יצאנו ממצרים? אתה יודע בזכות מה? בזכות יצחק אבינו. מי כותב לך את זה? בעל הטורים. וערה אל אברהם יצחק ויעקב בקל שקי, תחילת פרשת וערה, כותב בעל הטורים, וערה גימטריה 208, יצחק בגימטריה 208, לומר לך שלא נגלו ישראל ממצרים, אלא בזכותו של יצחק אבינו. איך? אתם יודעים איך? כותב הראש, האבא של הטור, בקטע האחרון לפרשת שמות, שאבות הקדושים באו לקדוש ברוך הוא ואמרו, ריבונו של עולם, שחרר את עם ישראל, אמר, כל מי שייתן לי אות בשמו, אני מוריד מהשיעבוד. אמר אברהם, בבקשה, קוראים לי אברהם, אתה הוספת לי, תוריד, תוריד להם 5 שנים. אמר, לא, לא יקרא אותי ממך אברהם, אברהם יהיה שמך. בא יעקב, אמר, תוריד ישראל. כמה זה ישראל? 541, תוריד להם 400 שנה מהשיעבוד, או שאר רזרבות, יש לנו כרטיסי זיכוי. אמר לו, לא, אתה לא מוריד את השם ישראל. נו, אז אין מה להוריד. בא יצחק, אמר, ריבונו של עולם, אתה יודע, אבא שלי בברית קרא לי ישחק בסין, ושועתו לי ישחק. בבקשה, תחליף סין בצדיק. תתחיל לקרוא לי יצחק. כמה זה סין? 300. כמה זה צדיק? 90. תעשה 300 פחות 90, מה נשאר? 210. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, ב-210 שנים אתם יוצאים. יוצא שכל מה שיצאנו בזכות מי? יצחק אבינו. אם ככה יצחק בזכותו ניגענו. אומר הרב חידה, וכן כתב בילקוט הראובני, דאיתא בפרשת וערה, בשם ברית מנוחה, שנפתחו השמיים וראו ישראל בפי אחרות את יצחק אבינו, שהיה עומד ומתפלל על גאולת ישראל ממצרים, ובזכותו גם תהיה הגאולה העתידה ליום הדין, כמו שנאמר בגמרא במסכת שבת. איפה נאמר במסכת שבת? אומרת הגמרא לעתיד לבוא, יבוא הקדוש ברוך הוא ויגיד לאברהם אבינו בניך חטאו. מה יגיד אברהם אבינו? ימחו על קדושת שמך. במה?
בא יעקב אבינו, אומר בניך חטאו, מה הוא אומר? ימחו על קדושת שמך. הוא בא ליצחק אבינו, מה הוא אומר לו? בניך חטאו. יצחק אבינו מידת הדין, מה צריך להגיד? ודאי ימחו. מה הוא אומר? מה? בניך? מה זה בניך? ילדים שלי, מה לא שלך? בשעה שאמרו לך נעשה ונשמע, מה אמרת להם? בני בכורי ישראל, עכשיו אתה אומר לי בניך? ריבונו של עולם, כמה בן אדם חי? ימי שנותינו 70 שנה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכולם 200 שנה. אין הגבלה בעזרת השם. ימי שנותינו, כך אמר דוד המלך, ימי שנותינו 70 שנה. ריבונו של עולם, עד גיל 20 אתה לא מעניש, נכון? יורד 20 שנה, מה נשאר? 50. 25 שנה מה? אדם מה עושה? אדם יושן, נכון? 25 שנה, אדם יושן, כך אומר, שלו לילה. אם תצרף גם את השאלה בשיעורים, מגיע יותר מ-25 שנה. אז יש לכם מסך הכולל, בלילה זה רק 25, אבל אתה מצרף, אתה יודע, בדרך וזה, מגיע ליותר. מה נשאר לך? עוד 25. תוריד, אכילה, שתייה, תפילה, מה נשאר לך? 12.5. ריבונו של עולם, 12.5 שנים, זה מה שהם יכולים לחתור. מה נשאר? פלגה עליי ופלגה עליי, חצי חצי. ואם לא תסכים, כולו עליי, הכל אני לוקח. למה? דאקריבי את נפשי כדומוך, תזכור שאני הקרבתי את עצמי. יפה מאוד. מיד כל ישראל מצביעים על יצחק אבינו, ומה הם אומרים לו? אתה אבינו, אתה אבא שלנו. אברהם אמר, ימחו. יעקב אמר, אתה לקחת, אתה אבינו. מיד מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר יצחק אבינו, אומר, מה אתם אומרים לי? בבקשה, תלכו אל הקדוש ברוך הוא ותגידו לו. מיד הקדוש ברוך הוא, מה? נשאו אליהם למרום ואומרים, אתה השם אבינו, גואלנו מעולם שמך. רבותיי, שואל העיון יעקב, למה דווקא יצחק אבינו הוא זה שלוקח את הדבר הזה על עצמו? כך הוא שואל. אומר הרב עיון יעקב דובר נוירו, רבותיי, לקרוא ולפשוט להשתומם. לאברהם אבינו היה ג'וליק בבית. היה לו אחד, לא פחות ולא יותר, ישמעאל, מצחק. מה זה מצחק, אומר רש"י? אבוי דזורי, גילו הרש פיחוס דומים, הכל היה לו. מה עשה לו אברהם אבינו? מה עשה לו? שלח אותו, גרש האמה הזאת לבנה הביתה. הוא לא רצה, אבל הקדוש ברוך הוא אמר, כל מה שתאמר לך שרה, שמה, זרק אותו. בא לי יעקב אבינו, מה היה? יעקב אבינו, הבת שלו נחטפה. דינה נחטפה, למי? לקח אותה מי? שכם בן חמור, לא פחות ולא יותר, המחותן של יעקב אבינו, שכם בן חמור. מה נולד מהחתונה הזאת? מי נולדה? אושנת. יעקב לא הסכים להשאיר אותה בבית. למה? כתב לפתק, כתוב בפרקת רב לזר, כתב עליה שיבת ישראל קשרה, ושלח אותה למצרים. איפה הייתה? אצל פוטיפר, שם היא גדלה. אומר יצחק אבינו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לאברהם אבינו היה בן שחטא, מה עשה לו? זרק אותו מהבית. ליעקב אבינו הייתה לו בת שנלקחה על ידי שכם בן חמור, שם בשכם, מה הוא עשה לנכדה שלו? שלח מהבית. היחידי שגידל את הג'וני כזה בבית שקוראים לו עשיו, בגללו נהייתי עיוור. חז"ל הקדושים אומרים שמה הוא עשה? הוא היה אשתו, היו עושות קטורת בסלון, ויצחק לא אמר לו מילה לג'ינג'י הזה. במקום תגיד לו, לך למרפסת, תעשה על הגג, לך לפנטר, תעשה שם. לא, לא אמר מילה, נהיה עיוור. אומר יצחק לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, בניך חטאו, אתה אומר לי, כשהבן שלי אחותי גידלתי אותו בבית, לא זרקתי אותו. אז אתה, מה אתה רוצה לעשות לילדים שלך? יוצא שרק יצחק אבינו מצד מידת הדין יכול לתבוע את התביעה הזאת. לכן אומרים, אבינו אתה רק יצחק אבינו. אם ככה בסייעתא דשמיא, אחרי שלמדנו, מה אומר יצחק? אם אתה לא לוקח את התיק, אני לוקח את התיק. למה? דאקריבי את נפשי כדמך, אני הקרבתי את עצמי אליך. איפה הקרבתי? יצחק אבינו הקריב את עצמו פעמיים. פעם אחת הוא הראשון שנימול בשמונה ימים, וחוץ מזה גם בעקידה. אומרים חז"ל את הפסוק, ואומר לך, בדמייך חיי, בדמייך חיי, הפסוק הזה נאמר על יצחק אבינו. פעם אחת דם מילה, ופעם אחת דם של השחיטה, של קורבן פסח. כמה זה בדמייך חיי, בדמייך חיי? אומרים המפרשים, בדמייך חיי 104, בדמייך חיי 104. פעמיים בדמייך חיי, מה נותן לך? יצחק אבינו. אומר, אקריב את נפשי כדמך, אני 208, ואומר לך, בדמייך חיי, בדמייך חיי, זה יצחק אבינו. אם ככה, בסייעתא דשמיא, נוכל להבין. איזה תפילה תיקן יצחק אבינו? תפילת מנחה. תיקן יצחק אבינו, לא נענה אליהו הנביא, אלא בתפילת מנחה. אם תהפוך את האותיות של מנחה, מה תקבל? תקבל את המילה נחמה. מנחה ונחמה זה אותו דבר.
יוצא שהדרך שהוא תיקן מנחה, זה הדרך להביא לעם ישראל נחמה. זה הדרך שיש לנו. אם ככה אומר לנו אבני יששכר, מידת הדין היא זו שתנחם אותנו. למה? נענשנו על ידי מידת הדין, דווקא מידת הדין היא זו שתבוא לנחם אותה. ויצחק הוא היחידי שיחד הקדוש ברוך הוא שמו עליו, כך אומר אבני יששכר, ולכן כתוב, כאמת יצחק מארץ מצרים, הרינו נפלאות. היות לכל מה שיצאנו ממצרים בזכותו של יצחק אבינו, גם בזכותו נגיע לגאולה השלמה. אומר אבני יששכר, כנגד ארבעה בנים דיברה תורה, אחד חכם, אחד רשע, אחד תם ואחד. לפי הקצב הזה יש לכם יותר מ-25 שנה של שינה. ארבעה בנים דיברה תורה, עוד פעם, אחד חכם, אחד רשע, אחד תם ואחד שיודע לשאול. אומר אבני יששכר, כמה זה בן בגימטריה? 52, ארבע בנים, 208. כמה זה, מי זה 208? יצחק אבינו. יוצא שרק יצחק יכול להגן על כל הסוגים של הבנים. מה? יש לו את יעקב אבינו, זה חכם. יש לו את עשיו, זה רשע. אז הוא את הכל יש לו, גם תם ושלא ידע לשאול, אז הוא יכול להגן על הבנים. ועוד הוא מביא שם הסוד, והוא הסוד שנאמר בטרף זרוע, אב קודקוד. כמה זה קודקוד בגימטריה? קודקוד בגימטריה 208. אז אם אתה רוצה לדעת את הסוד של יצחק אבינו, זה בתרב זרוע אב קודקוד. כדי להבין מה זה בתרב זרוע אב קודקוד, לזה אנחנו צריכים ללכת לעוד שיעור שלם. אז זה בעזרת השם בלי נדר, ברצות השם יתברך, נדבר בשבוע הבא, רק למדנו דבר אחד. שמוישה רבינו ביקש מהקדוש ברוך הוא כמה? 515 תפילות. איזה תפילה? תפילה של עתירה. איזה עתירה? מי יסד את התפילה של עתירה? מי זה? יצחק אבינו, ויתר יצחק לשם. יצחק ורבקה בגימטריה כמה? 515. משה רבינו ואתחנן, 515. יוצא שגם התחינה של משה רבינו הייתה במספר של יצחק אבינו 515. למה? כי כל הנוסח של תפילה שאתה רוצה להפוך אותה, צריך להשתמש בכוח של יצחק אבינו, שאמר עתירה שהופכת את הדין. ביקש משה רבינו להפוך את הדין. באיזה זכות? כמו שיצחק אבינו הפך את הדין ב-515. באה נחמה. נחמו נחמו עמי, אומר אלוקיכם, אומר המגלה עמוקות, אומר אבני יששכר, אומר החידה בצווארי שלל, אתה יודע מי ינחם אותך? יצחק אבינו, שבזכותו יצאת ממצרים, ובזכותו המתין לך בפי אחרות כדי לגאול אותך, הוא זה שבזכותו נגאלנו ממצרים, כאמץ אתך מארץ מצרים, אין גאלתי אתכם אחרית כראשית. גם הגאולה העתידה תהיה בזכותו של יצחק אבינו. לכן אנחנו אומרים, נחמו, נחמו, כמה זה נחמו? 104, ועוד נחמו עוד 104. יאמר אלוקיכם, בזכותו של יצחק אבינו נגאלנו ממצרים, בזכותו של יצחק אבינו נגאל, מרצון שנזכה כולנו לנחמו נחמו עמי, יאמר אלוקיכם במהרה בימינו אמן. רבי חנניה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך רבה לנו תורה ומצוות שנאמר, אדוני חופץ למען צדקו, עדי תורה ויאדיר.